בוקר טוב לכולם, אנחנו רוצים להתחיל במפגש שעוסק בנושא של סל הטכנולוגיות של מיטל. אנחנו מקיימים מספר מפגשים כאלו במהלך השנה שעוסקים בטכנולוגיות למידה, אנחנו מנהלים, מקיימים לא מעט מפגשים שעוסקים בתחומים משלימים של טכנולוגיות ופדגוגיה, טכנופדגוגיה מה שאנחנו קוראים, אבל גם נושא הטכנולוגיות הוא נושא מאוד מרכזי בפעילות שלנו. ולקראת תחילת השנה אנחנו רוצים לחשוף אתכם לסל שהוא איזשהו תהליך מתמשך שרץ כבר 5-6 שנים ותופס תאוצה מאוד משמעותית בשנים האחרונות. אנחנו רואים את ההיקפים, אני לא חושף מספרים לגמרי, אבל ההיקפים של השימוש בגודל הסל הזה, גם מבחינת המגוון שלו וגם מבחינת הנושאים והתחומים שאנחנו עוסקים וגם מבחינת השימוש של המוסדות, הוא מאוד מאוד משמעותי והוא תופס תאוצה. אפילו אם אני מבודד פה את התחום של הזום, שהוא נישה בפני עצמו ובאמת בהיקפים מאוד מאוד גדולים, אבל מזכיר שמעל 25 מוסדות משתמשים בזום דרך הסל טכנולוגיות שלנו, אבל גם אם אני מבודד את זה, יש לא מעט טכנולוגיות והמספרים גדלים ואנחנו רואים שימוש מאוד מאוד משמעותי בזה. זה לא העניין השיווקי שבעניין, אלא יותר הצורך של המוסדות והחשיבות של לקיים קונסורציום כזה והיכולת שלנו ביחד להשיג גם את הכלים המתאימים ביותר וגם להשיג את ההסכמים והעלויות הזולות ביותר וגם את הצרכים והתשתית הטכנולוגית המתאימה שתיתן פה איזשהו מענה לצרכים של המוסדות, ולכן אנחנו חושפים את הסל לקראת שנת הלימודים הקרובה. זה לא בדיוק שאנחנו מתחילים עכשיו מאפס, כמו שאמרתי אנחנו בעצם ממשיכים איזשהו תהליך מתמשך במשך השנים האחרונות, וזה נקודת זמן לעשות איזושהי הצגה של הנושאים החדשים, הנושאים שהצטרפו, הנושאים המוצלחים יותר, הנושאים המוצלחים פחות סביב סל הטכנולוגיות, ולראות איך אנחנו מגבירים את השימוש בו ואיך אנחנו עוזרים ומכוונים אותו ומדייקים אותו לצרכים שלכם. אז הסל שלנו, כמו שאמרנו, הוא סל באמת שנוצר משני מקורות מרכזיים. אחד זה מהצוות שלנו, הצוות הטכנולוגי, הטכנופדגוגי, שעוסק בתחום הזה ובוחן ובודק וגם מאתר את הכלים המתאימים, אבל מקור נוסף מרכזי וחשוב זה אתם. חלק גדול מהפעילות שלנו ובעצם האיתור הטכנולוגיות מגיע מכם. יש פה כמה דוגמאות מאוד מאוד מוצלחות של מוסדות, תל אביב, אוניברסיטת בן גוריון, אוניברסיטת תל אביב כמובן, טכניון, ולא מעט מכללות שפונות אלינו ואומרים את זה אנחנו היינו רוצים לראות בסל, או שמכוונות או יושבות עם חברות וספקים ואומרים להם חברים תיגשו למיטל, למחבה, אנחנו רוצים מאוד לשלב את זה בסל, אנחנו רוצים להשתמש בזה והיינו רוצים גם לשלב את זה בסל. אז זה אני חושב איזשהו מעין יד לוחצת יד כזו שמקדמת את המטרה הזאת, ומאוד מאוד חשובה לנו כי זה מקור ידע מאוד משמעותי, אנחנו פה צוות יחסית מצומצם וכל אינפוט שלכם הוא מאוד מאוד חשוב, גם ניסיון לא מוצלח דרך אגב הוא חשוב לנו, כי יכולת שלנו להבין ולבדוק ולבחון את הדברים היא באמת בעזרתכם בעיקר, למרות שאנחנו עושים לא מעט עבודה סביב הנושאים האלו. אז זה בגדול המטרה של המפגש הזה, ועכשיו לקראת שנת הלימודים תשפ"ג אנחנו רוצים לחשוף את הדברים, להראות לכם מה יש, למי שעדיין לא השתמש בהיקפים מספקים, למי שמחפש טכנולוגיה, למי שצריך איזה התאמה לפדגוגיה שהוא כרגע איזה דגם הוראה, איזה מודל מתאים, יש פה לא מעט כלים שנותנים מענה, אנחנו גם חילקנו אותם לתחומים ואתם תכף תראו את זה. אז אני אתחיל בסקירה קצרה של הדברים. אני רוצה גם להתייחס לעוד שני נושאים. לי אפשר לומר משפט אחד? כן, בשמחה. רק משפט אחד. בשעה שאנחנו מנסים לשתף פעולה, אני רוצה להגיד לך שלפחות בפורום לקידום ההוראה, הנושא הזה של מבחנים והדרך האחרת לעשות מבחנים היא נושא מאוד קריטי, אנחנו כבר דיברנו על זה, ואני מאוד אשמח אם השנה הזאת מיטל תרתם לכלים שיינתנו למוסדות לטובת הנושא של מבחנים ואיך עושים ומה עושים. אז זה משפט ככה לגבי מה היינו רוצים. אז מבחנים והערכה וכל הנושא הזה, אנחנו נעשה לזה מפגש, ואפילו נעשה איזושהי חשיבה, יש לנו שבוע הבא, שבוע שלם לדבר בינינו ונתכנן לנו איזשהו
שיתוף פעולה סביב הנושא הזה, אז לגמרי רשמתי מבחנים. וכמובן שכל נושא נוסף שעולה, כמו שאמרתי, המשור שלכם הוא מאוד מאוד חשוב לנו, ומי שלא יודע, אז השיתוף פעולה בין קידום ההוראה למיטל הוא מתאווה ומתפתח ומתקדם, ואנחנו, זה חלק מהדיון, ומבחנים הוא אחד הנושאים שנרצה לבחון ביחד. אז אנחנו, אז לגבי, אז זה לגבי הפתיחה שלי, אני רוצה להציג בכמה מילים את מיטל, ואז לעבור לסל ולראות לכם כמה דברים חדשים, ובחלק השני אנחנו נראה קצת דוגמאות, אנחנו תכף נגיע לזה. כן, אז שאלה מתבקשת, רואים, אני מאמין שכולם רואים, אז נדלג עליה. כמובן שמכירים את מיטל, גם לחדשים שנמצאים פה, רובכם אני מבין שמכירים את הפעילות, אבל מיטל זה מרכז ידע לטכנולוגיות הלמידה, יחידה של מחב"א, ופועלת לקידום השימוש בטכנולוגיות הלמידה. אתם רואים את קבוצת המכללות והאוניברסיטאות שנמצאות וחברות בפעילות של מיטל, אנחנו מדברים על כ-25 מכללות מובילות, בנוסף ל-9 אוניברסיטאות, ואנחנו כמובן רוצים ומזמינים להרחיב את השותפות הזו, ומי שמוסד שלא חבר בפעילות שלנו מוזמן לפנות ונשמח לצרף אתכם בדרך זו או אחרת ובאמת להרחיב את המספר הזה. אנחנו כמובן שעוסקים גם בצוות מיטל שעוסק בתחום הטכנולוגיות, תחום הפדגוגיה, יש לנו יועץ לעיצוב למידה, יועץ למודל בקוד פתוח וטכנופדגוג, צוות של ועדת היגוי שמלווה את כל הפעילות שלנו, צוותים מובילים שהשנה עוסקים במחקר ומידע, טכנופדגוגיה, היגוי וזכויות יוצרים ולרנינג אנליטיקס, קבוצות עבודה שמתפתחת כל הזמן, וכמו שאמרנו זה דברים מאוד מאוד דינמיים, אני מסתיר את זה בכל המפגשים הקודמים, אבל אני כרגע לא אכנס לפרטים, ולא מעט חברות טכנולוגיות שאנחנו בשיתוף פעולה איתן, אתם תראו כרגע את הרשימה, זה קבוצה מאוד גדולה של חברות שנמצאת איתנו בשיתוף, נמצאת איתנו בקשר, גם סביב הטכנולוגיות, גם אם זה הגיע לסל הטכנולוגיות, אז זה התוצר הסופי של זה, אבל זה לא מעט פעילות נוספת, נלוות. הזכרנו באחד המפגשים הקודמים גם את הנושא של הסטארט-אפים, שאנחנו השנה נרצה מאוד לפתח אותו ולחבר אותו לפעילות של מיטל, ובעצם נסגור פה איזשהו מעגל של חברות שהן יותר מתפתחות ויש להן מוצרים שהן פרודקשן שנמצאות בסל, ומצד שני חברות שיש להן חדשנות וידע שהיינו רוצים לצרף אותם וללמוד מהם ולעזור להם כדי שבאמת בסוף יהיה איזשהו מוצר שנוכל ליהנות ממנו. אז זה הצד השני של המעגל וזה החלק של כל נושא הסטארט-אפים, וכמובן שקידום ההוראה שהזכרתי קודם וניסה נמצאת פה ששותף גם לפעילות שלנו, ואנחנו ככה מחזקים ומעדכים את הקשר בינינו, כי זה מתבקש וזה שתי קבוצות שבאמת פועלות במוביל, היינו רוצים לסנכרן ביניהם. זה הצוות שלנו, צוות יועצים, יש לנו גם את מיכל וגם את אפרת שהן עובדות מיטל, ראש תחום טכנולוגיות וראש תחום טכנופדגוגיה, ויש לנו גם קבוצה של יועצים, גם את פרופסור אמנון גרינגרד, נדב ונדב קברצ'יק ודוקטור ישי מור, שניהם, שלושתם בעצם שותפים לפעילות שלנו. ריכוז התחומים שאנחנו עוסקים בהם, גם טכנולוגיות למידה, פיתוח למידה, מחקר ומידע, שותפות בין מסודית, היום אנחנו מדברים בעיקר על טכנולוגיות הלמידה. וסדר היום שלנו להיום הוא בחלק הראשון אני אציג את הסל של מיטל לשנת הפעילות תשפ"ג. אני רוצה להציג עוד שני דברים תחת המסגרת הזו, אחת את ההליך המכרזי שלנו ושתיים את אשכול הספקים, זה שני תחומים שאנחנו הכנסנו במיטל בשנה שנתיים האחרונות, ואני רוצה לחזק ולהעביר אותם כי עולות שאלות, ואני רוצה שיהיה ברור שבעצם מה שנמצא בסל מאפשר לנו, הוא מגובה בהליך מכרזי שלנו במיטל, והוא מאפשר לכם איזושהי בחירה. אני חושב שזה מודל מאוד נכון לפעילות שלנו, כי הוא מאפשר למוסדות בחירה בין מספר תחומים בתחום מסוים, במספר טכנולוגיות, וזה לא נועל את כל מערכת ההשכלה הגבוהה שהולכת דרכנו לטכנולוגיה אחת, מה שהיה קורה במכרז רגיל, אז הייתי אומר על זה מילה, וכמובן לפרט את הטכנולוגיות שנמצאות בסל עצמו. ובחלק השני נראה כמה הצגה של כלים וטכנולוגיות נבחרות וזמינות בסל, חלק מהמוסדות יציגו וחלק יציגו חברות, אני אפילו אצטרף אלינו גם בהמשך ברשימה, לא פירטתי את זה, אבל נציג של חברת אינגייג'לי ויציג בכמה דקות את הפעילות שלו, אנחנו גם איתם בקשר
לקדם את הנושא הזה אצלנו. ובחלק השלישי אנחנו נשאיר זמן לאיזשהו דיון, סליחה, דיון פתוח שנרצה לשמוע מכם. אני יודע שבדיונים שבעיקר שהם בסוף היום, אז הם איכשהו מתמוססים, אז גם אם יש לכם איזה שהם רעיונות במהלך המפגש עצמו, אז פשוט או לכתוב או להגיד או להציג, כדי שלא נפספס את הדברים, וגם מי שלא יתרום את חלקו לדיון, לפחות נקבל את האינפוט הזה, כי זה נושא, אני חושב שהדיון הוא נושא מאוד מאוד חשוב בחלק, במפגש של היום. הסל הטכנולוגיות שלנו, אנחנו מדברים על סל טכנולוגיות של מנטל, זמין למוסדות החברים, מציע יותר מ-30 כלים. הכלים האלו, כמו שאמרתי, הם דברים שהם מתממשכים, מצטרפים, מתפתחים וגם יורדים מהסל. זה אומר כלי שלא נמצא בשימוש, אנחנו רואים שהפעילות או השימוש בו הוא לא מתאים, הוא לא רלוונטי למוסדות, הוא גורם לאיזשהם תקלות וכולי, אנחנו מורידים אותו, אבל יש כאלה לא מעט שמצטרפים לאורך השנה, ובסופו של דבר אנחנו מפתחים את הסל כל הזמן ומנסים לדייק אותו לצרכים שלכם. כל זה נמצא תחת הסכמי קונסורציום, והכוונה היא שזה בעלות מוזלת. הרעיון הוא שאנחנו יוצרים פה קונסורציום משותף, אנחנו קוראים לזה הסכמים, אנחנו בבק אופיס, בפעילות הפנימית שלנו, קוראים לזה הסכמי קונסורציום סביב הסל. אחת הדרישות שלנו, היא לא היחידה כמובן, אבל אחת הדרישות שלנו היא כמובן עלות, עלות שתהיה זולה למשתתפים, לשותפים, למוסדות, ואנחנו די מתעקשים על זה. יש עוד רשימה מאוד גדולה של נושאים שאנחנו מתעקשים עליהם, כמו שירות, כמו תשתית, כמו הבטחה, כמו דברים נוספים, אני אראה לכם גם איזושהי רשימה של הדברים האלה בחלק השני. הכלים נבחנו על ידי צוות מיטל וכללו סקירות טכנולוגיות, אתם מכירים את הטבלאות האקסל של נדב ועמנואל מכינים סביב טכנולוגיות והתאמה שלהם, יש בתחום הוידאו, בתחומים אחרים, בסינכרוני וכולי, ואנחנו מנסים להגביר את זה. אנחנו גם רוצים לדעת אם יש לכם סקירות טכנולוגיות על כלים כאלה, אנחנו נשמח לקבל את המסמכים האלה ובאמת ליצור פה איזשהו מאגר משותף סביב הנושא הזה. זה מאוד יעזור לאחרים שרוצים להשתמש ולקהילה כולה, אז אנחנו רוצים להרחיב את הנושא הזה, וזה מאוד מסייע, כמו שאמרנו, למוסדות בבחירת הכלים, והדרכי שילובם בהוראה ולמידה. אני כאן הזכרתי שהכלים נבחנו על ידי צוות מיטל, אבל אני מדגיש שוב, הם גם נבחנים על ידי המוסדות, והאינפוט שלכם הוא מאוד מאוד חשוב פה. הוא קורה, הוא מודל מנצח, כי אני חושב שהיכולת שלנו להבין מכם מה קורה, היא הרבה יותר גדולה והרבה יותר משמעותית. אני מזכיר את כל הספקים, שוב, זה גם חלק שאנחנו משתמשים בו בחלק הפנימי שלנו, אבל חשוב שתכירו אותו. אשכול הספקים זה בעצם יוצר תחומים מבחינתכם, תכף אנחנו נראה את זה, אבל התחום הזה מאפשר למוסד, אנחנו רוצים להבין מה זה נותן למוסד ומה זה נותן לחברות שמשתתפות איתנו, אבל זה מאפשר גיבוש הסכם מסגרת של מיטל, זה ההסכם קונסורציום שאנחנו מדברים עליו, חלוקה לתחומי פעילות, בכל תחום אנחנו מציעים עד 3 חברות, זאת אומרת, המציאות קצת יותר מורכבת, אז אנחנו מציעים בין 2 חברות ל-5 חברות בכל תחום, וזה מאפשר את הבחירה של מוסד, זה מאפשר את ההתאמה, וזה מאפשר את הגמישות. אנחנו יוצרים איזה שהם קריטריונים בסיסיים, אחידים, שמיטל מגדירה אותם בהסכם המסגרת, ההתאמה לצורך והתשתית ועוד כמה נושאים שקשורים להבטחה וכולי, כדי שיהיה איזשהו בסיס אחיד לכל 3 הכלים או 5 הכלים שנכנסים לתחום הזה. ומיטל מציעה למוסדות בסל טכנולוגיות את אשכול הספקים באופן שווה ומאפשר לה את הבחירה הזאת. אז זה, אני חושב, יתרון מאוד משמעותי, כשאני לא רוצה להיכנס לזה, אבל החלופות הן נאמר, והיינו הולכים למכרז אחיד לכולם, זה מחייב את כולם לעבוד עם כלי אחד, ופה יש פה איזושהי גמישות שהוא מגובה בהליך מכרזי, שאנחנו מבצעים במחבה, והוא מאפשר פה בחירה. כמובן שיש לו המון, המון סייגים ובאמת מסגרת מחייבת, אבל בסופו של דבר הוא נותן פה איזושהי שירות מאוד מתאימה לצרכים שלנו במיטל. ומבחינת החברות זה באמת נותן, למרות שהם 2-3 בכל תחום, ההתקשרות מתבצעת דרך מיטל, זה מקל, זה מבחינה אדמיניסטרטיבית ומנהלתית. כל חברה שעומדת בדרישות יכולה להצטרף לאשכול,
זאת אומרת, אנחנו פותחים את זה, אנחנו מפרסמים את זה בסך, אנחנו מפרסמים את זה בימי עיון כאלו, וכל חברה שמרגישה שיש לה את הכלי המתאים ואת הפתרון המתאים יכולה להיכנס. כמובן שהמוסד לא חייב לבחור, הוא יכול לבחור אחת אחרת, אבל לכל אחד יש את ההזדמנות השווה. הקריטריונים צריכים להיבחן ולהתאים בהתאם למסמך או להנחיות של מיטל, בדיקה של המאפיינים הטכניים והתנסות המוסדות בכלים וקיום של פיילוט במוצר. זה במקרים מסוימים קורה, במקרים אחרים כבר יש ניסיון במוסדות, אז אנחנו לא חייבים את זה, אבל בגדול זה נותן פה איזושהי אפשרות, הזדמנות גם למוסדות וגם לחברות, וזה איזושהי התייחסות להליך המכרזי שאנחנו עוברים. כמובן שברקע, כמו שאמרתי, יש ועדת מכרזים של מחב"א שמלווה את ההליך הזה. זה המגוון של הטכנולוגיות שנמצאות כרגע בסל, אפילו נוספו לפה אחרות, כמו שאמרתי, זה מאוד דינמי. ואני עכשיו עובר לסל עצמו, לתחומים שאנחנו מדברים עליהם. התחומים שאנחנו מדברים עליהם הם פתרונות המודל, שיש פה תחום שלם שעוסק בנושא הזה, גם OpenApp, גם DevLine וגם SysBind, חברות מאוד ותיקות, כל אחת יש לה את היתרונות שלה, כל אחת יש לה את ההתנסות שלה, הכרות עם מוסדות נוספים, מוסדות שונים, ובעצם יש פה מודל מאוד מעניין של בחירה של מוסדות. חלק גדול מהמוסדות עובדים עם OpenApp, חלק אחר עם DevLine וחלק אחר עם SysBind, חלק מהמוסדות עובדים על פיתוח, חלק על תמיכה וחלק על מגוון אחר, וזה באמת מודל מאוד מתאים ונכון וותיק של הפעילות של הסל. יש לנו בתחום הוידאו את קלטורה, פנופטו ומדיאל, אלה חברות שעוסקות בתחום הוידאו. אנחנו הכנסנו עוד שתי חברות בחודשיים האחרונים, שתי החברות עוסקות בתפעול של וידאו יותר, והחברות אחת הרמוניק נכנסה לסל ובינת נכנסה לסל, הם נותנים שירות קצת שונה מהשתיים האלו, אבל הם נכנסו בעקבות דרישה של חלק מהמוסדות, ואנחנו כאן התאמנו את הסל לנושא הזה. אני חושב שנושא הוידאו הוא נושא שמאוד מתפתח היום במוסדות, ואנחנו נצטרך לעשות, יש לי יום עיון נוסף בנושא הזה מיד אחרי החגים, בסוף אוקטובר, סביב נושא הוידאו, הקלטות שיעורים, הקמה של הכיתות ההיברידיות וכולי, אז אנחנו גם שם נחדד את הנושא הזה וננסה להבין עם אם צריך עוד משהו להתאים ועוד איזושהי תוספת לסל על החברות הקיימות כרגע. אני יכול להגיד לכם שהחברות האלה בתחילת הקורונה היו מאוד משמעותיות ומרכזיות בפעילות, אבל אני חושב שהיום יש איזושהי התאמה ואיזשהו שינוי בתחום הוידאו, ואנחנו נצטרך לקחת את זה בחשבון ולהתאים את הצרכים, ולהתאים את זה לצרכים של המוסדות. אני מזמין בשלב הזה למי שיש משהו להגיד בנושא הזה, אז אתם מוזמנים להגיד את זה, זה יהיה חלק מהאינפוט שאנחנו יכולים להתייחס אליו, אבל נושא הוידאו הוא נושא מאוד דומיננטי, ואנחנו צריכים לתת לו התייחסות. כמו שאמרתי, יש יום עיון בעניין הזה. יש פה עוד קבוצה של כל הלמידה סינכרונית או מפגשים סינכרונים, זום נמצא שם ומוביל, וכמו שאתם יודעים רובכם משתמשים בזה סביב הנושא של קורונה והתקופה של שנתיים האחרונות, אבל נכנסים עוד ועוד כלים שצריך להכיר אותם וצריך ללמוד מהם וללמוד אותם. יש לנו גם את גוגל מיט שמתחיל פה קשר מאוד הדוק וחזק עם גוגל ישראל בשיתופי פעולה. אנחנו גם בקשר עם מייקרוסופט, וגם ברשימה יש שם את הכלים, הם יותר חינמיים והם יותר זמינים למוסדות, אבל יש פה מודלים אחרים ששווה להכיר אותם. גוגל מציעה לא מעט כלים טכנולוגיים שאפשר להכיר וללמוד ולראות איך הם יכולים לשרת הלמידה, גם מייקרוסופט עושה את זה, ויש עוד חברות נוספות שאפשר לבחון ולהכניס. אני חושב שכרגע הכלים האלה ללמידה סינכרונית נותנים פתרונות מתאימים, כמו שאמרתי, במידה ונצטרך אז נרחיב אותם. אני אתייחס לוידאו אנוטיישן. כרגע יש לנו את הנוטו, אנחנו הכנסנו אותו שוב לסל בצורה יותר אדוקה, יש לנו את ההצעה המסודרת שלהם של השנה הקרובה, יש לא מעט מוסדות שמשתמשים בו ומכירים את הצוות של איזו חברה ישראלית, אז אתם רובכם מכירים אותם, ואנחנו נרצה גם אותם
כי הנושא של וידאו וכל הנושא של אינטראקציה על וידאו מאוד מאוד חשוב למוסדות, וצריך למצוא פה פתרונות יותר משמעותיים. הזכרנו בחצי מילה את הנושא של מבחנים, ניצה הזכירה את זה, אנחנו יודעים שהמוסדות נתקלים בזה, בתקופת הקורונה זה היה דרמטי כי ניסו לעבור ללמידה מקוונת, אבל אני חושב שעכשיו זה בדיקה יותר פדגוגית מתאימה שצריך לעשות, אחרי שלמרות שחזרו פנים לפנים, אנחנו צריכים ללמוד ולהבין איזה כלים עוזרים למבחנים, איזה כלים עוזרים להערכה, ואיך הופכים את זה הערכה יותר מדויקת או יותר מתאימה לתקופה ולמאה ה-21 של באמת לא רק המבחנים הרגילים שאנחנו מכירים אלא יותר כלים מתוחכמים שידעו לתת פה איזשהו מענה יותר משמעותי מבחינה פדגוגית. אז כמו שהסתרנו בהתחלה אנחנו נעשה פה דיון שלם סביב הנושא הזה וננסה לפתח אותו. יש פה עוד נושא של תמלול ונגישות, יש פה לא מעט כלים שנמצאים סביב הנושא הזה, אני חושב שגם זה נושא שמתפתח מאוד ומחייב את המוסדות, מרמה של הנגשה של התכנים, ועד רמה של ככה תמלול בכל שפה על הקורסים המקוונים, ויש פה לא מעט כלים, אני יכול להגיד לכם שהניסיון שלנו בתמלול האוטומטי, בתמלול האנושי, הוא גדל ומצטבר, ויש פה חברות שממש מובילות בתחום הזה, יפעת עושה לא מעט עבודה, ורביט נכנסה לאחרונה, סמית AI נכנסה, ויש פה איזשהו, יש פה איזושהי מגמה של שיפור בכל הנושא של התמלול האוטומטי, וברגע שזה יהיה באחוזים יחסים גבוהים, אז נוכל פה לפתח את הנושא הזה בצורה יותר משמעותית. אורג'ינליטי ואורקון שנרכשה, אורג'ינליטי, אורג'ינליטי כמובן, מקוריות, אורקון שנרכשה על ידי טרנטין, אני חושב שיש פה היום איזשהו, לפחות אם אנחנו מנסים להבין את השוק הישראלי ואת ההשכלה הגבוהה בארץ, אז אורג'ינליטי היום נמצאת בחלק גדול מהמוסדות אם לא כולם, בהשכלה הגבוהה, ודי יוצרת פה מאגר משותף משמעותי ופתרון משמעותי. יציגו כאן, עידן יציג בחלק השני את הנושא שלו, את הנושא של אורג'ינליטי ובאמת את הפיתוחים. אני חושב שיש פה איזשהו פיתוח נוסף שאני רוצה גם אליו להתייחס, וזה תוסף חדש שאורג'ינליטי מקוריות מכניסים, זה החיבור לגוגל ולא רק למאגר המשותף ולא רק למאגר התכנים. וזה באמת להרחיב את היכולת לזהות העתקות ולזהות פלגיאריזם. נושא מורכב בפני עצמו, וככל שנדע להשתמש בכלים האלה בצורה יותר מותאמת, פדגוגית, גם לתפוס במידה מסוימת, גם להרתיע וגם אולי לחנך, אז הנושא הזה אולי נצליח לעשות בו איזשהו שינוי. זה דורש איזשהו שיתוף פעולה בין הקהילה עצמה, שיתוף פעולה או הסכמה של המוסד, ויש פה לא מעט נושאים שאנחנו יכולים על הבסיס הזה לקדם ביחד. יש פה נושא נוסף שאני אתייחס אליו באופן כללי, יש לנו את נטקראפט, שזה חברה שעוסקת ב-UX UI, היא כרגע עובדת עם, בעיקר עם מוסד אחד, אבל אני חושב שזה נושא שכדאי ללמוד אותו ולהכיר אותו, הנושא הזה של UX ו-UI, הוא נושא שהופך להיות יותר ויותר משמעותי, הוא עושה, אני חושב שכל מי שמפתח קורסים, מפתח תכנים, מפתח אפליקציות, צריך בצורה זו או אחרת לתת לזה איזה מענה, וכדאי להכיר את הכלים האלה שעוסקים בנושא הזה. מנדי, אנחנו הכנסנו אותם לאחרונה, הם נמצאים כרגע אפילו באיזושהי בדיקה של הרחבת הפעילות מולם ברמה הבין-מוסדית, מנדל, למי שלא מכיר, חברה ישראלית שעוסקת בעיקר בניהול פרויקטים, אבל יש פה התאמה מאוד מעניינת של ניהול פרויקטים וקורסים מקוונים, פיתוח של קורסים מקוונים, ולא מעט נושאים סביב הלמידה המקוונת. אז אנחנו מנסים למצוא את ה-use cases היותר מעניינים שמתאימים לנו, למרות שיש פה צד שלם שגם מערכות מידע ואחרים משתמשים בכלים האלו, אבל אנחנו רואים לפחות שלושה מוסדות שמשתמשים בכלים האלו בהסכמים של מיטל סביב הנושא של ניהול הקורס וניהול הפעילות של למידה מתוקשבת, בעיקר פיתוח של קורסים, ויש לא מעט נושאים נוספים שאפשר להשתמש בכלים האלה של מנדי. אני חושב שזה כלי מאוד מחוץ בימים האלו, בעיקר
מי שצריך לנהל תהליכים יותר ארוכים ומורכבים, גם בלמידה מקוונת. אני רוצה עכשיו לגעת בשני תחומים נוספים, שאני חושב שהם מאוד מרכזיים וחשובים, אבל איכשהו הם לא מקבלים את תשומת לב המתאימה והמספקת שלנו, ואנחנו צריכים לפתח אותם בצורה מאוד משמעותית בתקופה הקרובה. יש פה את הנושא של מדעים מדויקים, ואת הנושא של כל נושא אינטראקציות לימודיות. אני אתחיל עם מדעים מדויקים. נתחיל עם הנושא של, אנחנו מזהים יותר ויותר שיש דיסציפלינות שונות וצרכים שונים. יש כלים שמתאימים לדיסציפלינות כאלו, יש כלים לאחרים, אנחנו בזמנו מכירים את זה שמדעים מדויקים לא נכנסים למודל ולא היה להם מה לעשות שם וכולי. אנחנו בשיתוף פעולה עם כמה יחידות במוסדות שעוסקות בתחום הזה, ובחשיבה שלנו שיש פה איזשהו צורך יותר מדויק שצריך לחדד אותו, אנחנו נסים לאתר כלים לדיסציפלינות האלו, גם שיתנו מענה למתמטיקה ולהנדסות ולכלים נוספים. אז יש פה את ליך שאני לא אתייחס אליו כי הוא איזשהו פיתוח של מיטה שנעשה לפני כמה שנים ובעצם מאפשר כתיבה מתמטית יותר מותאמת ומיטה עשתה איזה פיתוח פה. אבל כל נושא של וויריס וניו ווי וסימבולה וכל הכלים האלו שאנחנו צריכים, ואני אזכיר עוד כלי אחד שאנחנו היום נמצאים במיטל מקדם את השרת שלו של וויבוורק, למי שמכיר, משתמשים בזה מספר מוסדות, אני יוציא על זה תכתובת מסודרת על הנושא של וויבוורק, כי אנחנו רוצים להרחיב את השימוש בשרת הזה, מאגר תרגול והערכה מקוונת במתמטיקה, הנדסה ומדעים, כלי מאוד יעיל. יש לנו את דוקטור נתן וולך שמלווה אותנו מהטכניון, הוא שותף לפעילות של החברה בארצות הברית, ויש פה מאגר מאוד גדול שהטכניון פיתח, ואפשר, הוא כבר הציע אותו לתל אביב, תל אביב משתמשים בו, ואנחנו רוצים להרחיב אותו למוסדות, ועזריאלים משתמשים בו בהיקפים מאוד גדולים, תל אביב כמובן בהיקפים גדולים, טכניון בהיקפים גדולים, ועזריאלים משתמשים בו, ואני מזמין את כל מי שיש לו, כל מי שעוסק בהנדסות ומתמטיקה, מוזמן לברר פרטים על ה-WebWork אצלנו, אני גם מפיץ אליכם, וכדאי מאוד להשתמש בכלי הזה, הוא כלי מאוד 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 משפר את ההוראה, הוא כלי שמאפשר תרגול מתמטי, מה שהיום מאוד נעשה בצורה מאוד מצומצמת במוסדות, בעיקר בגלל תקציבים, ואני חושב שהיתרון לשיתוף פעולה הזה בין המוסדות, מעבר לזה שאפשר כבר להשתמש בכמות מאוד גדולה של תרגולים שכבר פותחה, אני חושב שיש פה יתרון לזה שנוכל לעשות ביחד פיתוח משותף של תרגילים נוספים לתחומים נוספים, וזה יכול להיות פרויקט בין מוסדי מאוד מאוד מעניין, בעל חשיבות מרכזית. אני חושב שכדאי שאתם תכירו את זה, ונשמח אם כבר אפילו בסמסטר הקרוב מי שירצה להתנסות מוזמן, יש לנו שרת עובד שרץ כבר כמה סמסטרים ובעצם נמצא פה בפעילות, אז מוזמנים לפנות אלינו, וויריס למי שמכיר נכנס לסל ועוד כלים נוספים. אז התחום הזה אנחנו רוצים לפתח אותו, למי שיש רעיונות לכלים וטכנולוגיות נוספות שעוזרות ותומכות בכל נושא ההנדסות ומדעים מדויקים, אתם מוזמנים בבקשה לפנות אלינו ואנחנו נשמח להרחיב את התחום הזה, כי הוא תחום שדורש איזושהי תשומת לב שלנו. תחום נוסף שהזיהינו במהלך השנתיים האחרונות, כי כולנו עברנו לזום, ולמרות שחוזרים היום יותר ויותר, אבל כשעברנו לזום הייתה פה איזושהי בעיה של אינטראקציה, אינטראקציה בין הלומדים, אינטראקציה בין המרצה ללומדים וכולי, וניסינו לאתר יותר ויותר כלים שעוזרים ומגבירים את האינטראקציה. אז ווקלאפ נכנס, ו-H5P שהיה קודם ואפשר באמת לעשות עליו אינטראקציות סביב התוכן וסביב חומרים, ומינטימטר שמאפשר יותר אינטראקציות לימודיות וכולי. אז אלה כלים שעוזרים ומרחיבים את הנושא הזה. אני, כמו שהזכרתי קודם, אינגג'לי יציגו לנו בחלק השני, ואנחנו כרגע נמצאים איתם בשיתוף פעולה לשלב אותם בסל, הם יציגו בכמה דקות את הפעילות שלהם, אבל הם גם נותנים מענה לנושא הזה, ואני חושב שגם פה אפשר להרחיב את הנושא הזה, וזה הסל שלנו בגדול. אני רק רוצה לוודא שלא שכחתי איזה טכנולוגיה שתכננתי להגיד לכם, אז כן, שכחתי.
אז WebWork הזכרתי. יש עוד כלי, אני מפסיק לרגע את השיתוף. יש עוד כלי אחד שהוא כלי מאוד מרכזי, הוא לא מרכזי אבל כלי שהכנסנו כרגע והוא בחינם, ללמידה סינכרונית שהוא פותח על ידי ג'יאנט, ו... רגע, אני אנסה למצוא אותו, הכנתי אותו, שפותח על ידי ג'יאנט. ג'יאנט זה המאגד או הארגון האירופאי שעוסק, שמרכז תחתיו את כל מרכזי החישובים הבין מוסדיים המדינתיים, בעצם ארגון גג של מחב"א, והוא מפתח מפעם לפעם כלים והוא מציע אותם לשימוש שלנו. אז אני רוצה רגע להראות לכם את השימוש בכלי הנוסף הזה. אנחנו לא ניכנס לפרטים, אבל יש פה דף שלם על הנושא הזה. הכלי מותקן אצלנו, הוא נקרא EduMeet. Edu, כמובן שזה יושב תחת הכותרת שכמו שאמרתי, שג'יאנט פיתחו אותו, והוא זמין, הוא חינמי, אפשר להשתמש בו. אנחנו נעביר לכם את הלינק. אלי, תחזור רגע. אלי, אתה יכול לחזור רגע מה זה הכלי הזה? הכלי הוא בעיקר לשיחות ועידה וקצת ללמידה. אני חושב שלא יתנסו בלמידה בהיקפים גדולים, אבל אפשר לבדוק אותו ואפשר לבחון אותו. אני כבר לפי השאלה שלך יודע שאתה הולך לבדוק אותו. בדיוק, בדיוק. כן, יעקב נותן פתרון, כמו שאמרתי, לשיחות ועידה ווידאו, ברמה שצריך לראות עד איזה רמה זה יכול להגיע. הוא מקבל את הגיבוי של ג'יאנט האירופאית, אז אפשר גם להביא, לתת אינפוטים ולהמשיך לפתח אותו ולעזור בפיתוח שלו, אבל אפשר בהחלט להשתמש בו ולראות. אנחנו התקלנו אותו פה אצלנו במחב"א, מי שיש לו עניין ורוצה לבדוק אותו, הוא גם נשלח לכם לינק לזה, אתם מוזמנים להשתמש בו. קבלרצ'יק מרוצה ממנו? מי? קבלרצ'יק. קבלרצ'יק זמנו מוגבל, אז הוא בודק רק אחרי שזה נבדק אצל יעקב. אבל לא, אני צוחק, נדב לא בדק את זה עדיין, אבל שווה לעשות איזושהי בדיקה משותפת של הכלי. סבבה. כן, אז זה החלק שלי בפתיחה. אנחנו נעבור להצגה של עוד, תכף נעבור להצגה של חלק מהכלים והדוגמאות של גם המוסדות וגם החברות השותפות, אבל הייתי רוצה לשמוע אתכם ב-2-3 דקות בהתייחסות לנושא הזה, ואם יש פה איזה נושאים נוספים שהייתם רוצים שנכניס, תחומים שחסרים לכם, רמת השימוש שלכם בסל, מוסדות שלא משתמשים והיו רוצים להשתמש, כי אני חושב שיש פה איזשהו, יש פה איזשהו פער מאוד גדול, מוסדות שמשתמשים בזה בכמויות מטורפות, הבינו את הפוטנציאל של הכוח השיתופי הזה, את הקונסורציום, הביאו את הפוטנציאל של אשכול ספקים הזה ואת הפוטנציאל של ההליך המכרזי, והמספרים מאוד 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 גדלים. אז אני רוצה להבין אם יש מוסדות שככה פחות מכירים, פחות יודעים, פחות נתקלו בחלק גדול מהכלים האלו והיו רוצים להמשיך ולפתח את זה, אז קדימה, אז אני פותח את זה לדקה שתיים של... אלי, ראינו שK2 יש לכם שם בסל? מה יש לנו? את K2? K2 אין לנו בסל, אבל יש פה איזשהו, יש פה טיפול של מחב"א בנושא הזה. אוקיי. בהסכם מכרזי, אני מבקש שיעבירו לך משהו. אוקיי. בעניין הזה. אני חושב שנתי נמצא איתנו כאן, אולי הוא גם רוצה להגיד איזה מילה, נתי אברהם, מנכ"ל מחב"א. מי שלא הבין את זה מהפתיחה, מחב"א, מיטל היא חלק ממחב"א, אחת היחידות במחב"א, ואם נתי איתנו ויוצא להגיד איזה מילה שתיים, אז כמובן מוזמן ל... כן, אלי, אז קודם כל תודה, נתכן, כן. כאמור, מיטל זה חלק מרכזי במחב"א, אנחנו רואים את הפיתוח של הטכנולוגיית למידה, גם בנושא הדרכות הפדגוגיות וגם בנושא הכלים, כנושא מאוד מאוד מרכזי. נשמח כמה שיותר לראות את הכלים, מה שקיים אצלנו בסל הטכנולוגיות, וניתנים פה פתרונות גם בתחום, נקרא לזה, המכרזי של הנושא, אז נמצאים כמה שיותר אצלכם. כמובן, אנחנו נמצאים פה לשירות האקדמיה, אז אם יש תחומים שאתם מזהים כתחומים שחשובים לכם, כמו שנאמר בהתחלה, ל-
לגבי נושא של בחינות וכדומה, אז אנחנו נשמח לפתח אותם ולרוץ בהתאם לתריסת הקהל, אז זה בנושא הכללי, ובספציפי לגבי K-12, אז הנושא, אני לא זוכר מי שאל, אבל הנושא מקבל טיפול מחבאי, אז אם רוצים לקבל יותר פרטים, כדאי לדבר עם אפרת, מנהל את הרכב שלנו, והיא תיתן לכם יותר פרטים לגבי הדרך להתקסם פטר. אז זה באופן כללי, ושיהיה המשך הרצאות מעניינות, כמו שאומרים. תודה, נתי. יש עוד הערות, שאלות, קדימה, 2-3 דקות לככה לקבל את האינפוט שלכם לגבי הסל, מי רוצה דברים נוספים, מה דעתכם? יש שאלות בצ'אט. כן, תנסי אז לרכז את זה, אפרת. האם יש בקשה לקדם כלים טכנולוגיים לעיצוב של תכנים? זאת אומרת, כנראה יותר לעיצוב חזותי, אולי גם אינטראקטיבי, דינמי. והייתה פה את שאלה של סולי, אם יש עניין במאמן דיבור דיגיטלי, מעין עוזר מורה ללימוד של שפות, אז נשמח לקבל איזה פרטים נוספים גם. כן, אז רשמנו את הנקודות. אני חושב שיש, כמו שאמרתי בהתחלה, הסתרתי את נושא הסטארט-אפים, יש לא מעט חברות שעוסקים בכל הנושא של AI, מאמן דיבור וכאלה אחרים, וסקרים ניתוח תוכן וכולי. אז זה נושאים שאנחנו נמצא אצלנו בסדר היום, שנצטרך איכשהו לפתח את זה, לפתח את הנושא וללמוד את זה קצת יותר לעומק ולהרחיב אותו. אז אנחנו גם ניקח את מה שנאמר פה ונבדוק את הנושאים האלה. וכל נושא של עיצוב למידה, עיצוב למידה, נכון, זה היה עיצוב למידה, פיתוח תכנים למידה דיגיטלית, עיצוב, נכון? כל הנושא הזה הוא גם נושא שנמצא אצלנו, זאת אומרת, אנחנו נותנים לזה טיפול מאוד מאוד אינטנסיבי, אנחנו נרחיב אותו, נחדד את זה, וגם אפרת וגם ישי, ככה במפגשים שלהם, מתייחסים לנושא הזה, אז אנחנו נרחיב את זה. כן, עוד נושאים שאתם חושבים שנכון, התייחסות לסל, חוסרים, אלי, יש לי הצעה, אולי זה רק אני, אבל הרבה פעמים קשה לי למצוא את הזמן לשבת ולחפור את הכלים. אז אם יש איזשהו, למשל, ניוזלטר שייצא מכם, שכל פעם שם, נגיד, בתוך תחת זרקור אולי כלי אחד עם אישורים, עם סרטון, עם הסבר של ככה 3-4-5 דקות על הכלי, נראה לי שזה יכול לתת לנו, להקל עלינו. אתה לא מקבל את הניוזלטר שלנו, של נץ נצים? זו השאלה בדיוק. אז לא, כנראה שלא. אז יש לנו את הניוזלטר, שמי שכותב אותו, בין היתר, הכותב המרכזי שלנו זה פרופסור עמנואל גרינגרד, ואנחנו, כן, יש לנו פינה קבועה לכלים טכנולוגיים, שאנחנו ממליצים כל פעם על כלי אחר. אז אולי באמת אני אתן את הלינק בצ'אט, ואז תוכלו להירשם לניוזלטר שלנו. אז זה ההתייחסות אחת, וההתייחסות השנייה, שאנחנו בדרך כלל מביאים דברים מבחוץ, אבל יכול להיות שגם נכון יהיה לתת זרקור על כלי שלנו בסל. אז אני חושב שגם אחד צריך להכיר את הזרקור, נצרצים, סליחה, זאת אומרת, זרקור על אחד הכלים, תחת האלון שלנו, נצרצים. שבאמת תכף נקבל בצ'אט את הלינק ואתם מוזמנים להירשם, כי יש שם לא מעט מידע גם על הפעילות שלנו, אבל גם על, גם על נושאים שנמצאים במרכז הטכנולוגיות בשלבים האלו, ואם מנואל רוצה להגיד מילה על נצנצים, אז אתה מוזמן עם מנואל. תפסתי לא מוכן. כן, טוב, אין הרבה מה להגיד, זה למעשה עמוד וחצי, לא יותר מכך, ומיכל לוחץ אותי עוד יותר לקצר אפילו לפעמים, שבהם אנחנו מנסים להראות את א', את פעילות מיטל באותו חודש, ב', איזשהו נושא קצת יותר כללי בנושא ההוראה, ובסוף אחד או שתיים תוכנות מעניינות שאנחנו גילינו, ושווה לשים להם תשומת לב, כאשר אין לנו מושג בדיוק אם אנחנו קולים 100% למטרה, או לא, אבל כיוון שאני הכותב העיקרי, בואו נקנים, זה מראה על טעמי שלי יותר מכתבם אחר, אני רק חושב שיש ערך להתנסות בחלק מהם.
וזה מה שיש לי להגיד בהחלה, לבדיטין הקטן הזה. אלי. בהמשך לאימנואל, באמת אם יש לכם המלצות, אז אתם ממש מוזמנים לשלוח לנו, כל העניין הוא זה שיתוף של ידע וליצור כאן איזושהי קהילה שתומכת ומעבירה כאן את כל ה... גם חלק מהיום הזה בנינו אותו ככה, שתהיה למידת עמיתים בין אוניברסיטת תל אביב לאוניברסיטת בן גוריון, יש כל כך הרבה טכנולוגיות באמת, וכל אחד עם ההתנסות שלו, אנחנו ממש נשמח לאינפוטים שלכם. אז אני גם אכתוב את המייל שלי למי שאין אותו, שבאמת תשלחו הצעות, אנחנו נקבל בשמחה, ונפרסם כמובן. אלי, אני לא זוכר, בפתרון של הוידאו הכנסת גם את הוידאו של אופן-אפ שם? אני בדיוק קיבלתי תזכורת, ואני רוצה להגיד על זה גם מילה, שבפתרונות של הוידאו, למרות שאנחנו חושבנו שבוידאו אני אציג את זה, נציג את זה בצורה יותר מעמיקה, את פתרונות הוידאו לא, כי בדיוק היא אמרה לשתף, אז נזכרתי, כן. אז מצוין, אז אני רוצה להזכיר שיש לנו מפגש בסוף אוקטובר בנושא וידאו, ואנחנו נבחן את זה. יש פתרון נוסף שנמצא של הוידאו, הוא הפתרון של אופן-אפ, שהוא נכנס, הוא כבר ותיק וכמה שנים, אבל באמת עבר איזשהו עדכון בשנתיים שלוש האחרונות, והוא עובד לא רע, הוא עובד אצל יעקב ובן גוריון בצורה מאוד יעילה. יעקב, אתה מוזמן להגיד על זה גם מילה. וזה אחד הפתרונות שנמצא אצלנו בסל, הוא כרגע לא מופיע כאן בצורה מלאה, ואנחנו נכניס את הוידאו כמובן אחרי המפגשים, גם הוא פתרון ישים, כמו שאמרתי, הוידאו עובר עדכון, אני חושב שאפילו הכלים שאנחנו מדברים עליהם, שדיברנו בעבר פחות אולי דומיננטיים, וכלים נוספים נכנסים, כמו אופן-אפ ואחרים. הפתרון, אם אני רוצה להגיד שתי מילים, באמת, זה פתרון מאוד דינמי, אני חושב שהוא מתאים להרבה מהמוסדות. היתרון שבו שאתה יכול לאפסן את הדאטה בכל ענן אפשרי היום, בעצם זה מה שמאפשרים, וגם הפיתוח עצמו עבר לא מעט כברת דרך, גם בזכותנו, אנחנו לקוח די גדול, ושווה לחבר'ה פה להכיר אותו, ופחות לראות אותו. כן, ואנחנו, כמו שאמרתי, כן. אלי, אני רק, אני בלי וידאו, אבל אני רק רוצה להוסיף, שאנחנו גם היינו הראשונים שהכניסו את זה, וזה באמת, הקלטות של זום עוברות ובוחסנות באורקל בעלות הרבה יותר נמוכה. נכון. והמרצים משתמשים בזה, ומשייכים, וזה בהחלט, בהחלט עובד, ובהפרש עלויות ניכר מהפתרונות שאתה הצעת. אני, כמו שאמרתי, אני מסכים איתכם לגמרי, אני חושב שיש שינוי מאוד משמעותי בווידאו, החברות היקרות קצת נתקלות באתגרים אחרים, ויש פה לא מעט חברות אחרות, אופן-אפי ביניהן, יש עוד שניים, שלושה פתרונות יותר רזים ויותר פשוטים, ואנחנו נציג את הכל במפגש הבא, ומי שרוצה מידע גם מאופן-אפ וגם מאחרים מוזמן לפנות אלינו. וגם בר אילן הציגו את הניסיון שלהם כרגע וגם בן גוריון, אז זה באמת שווה להתייחס לזה, הם עושים עבודה נהדרת לחברה הזאת. כן. אלי, מה שחשוב באמת, למה אני גם אומר שחשוב שזה יהיה חלק מהסל, כי אתה גם יודע לנהל מסע ומתן, אתה יודע, גם נקודה חשובה. לגמרי, תודה, יפה, אז זהו, אז דיברנו גם על זה. אני רק רוצה להגיד ששמתי את הלינק למיילצ'ינג שלנו לניוזלטר, מי שרוצה לראות מה פרסמנו כבר בספטמבר, שזה החודש, ולהירשם, ואנחנו צריכים לעבור לגל, כי הוא תכף נכנס לנו לישיבה, אז אלי, יש לך עוד משהו להגיד? לא, אז זהו, אז אנחנו מסיימים, אם יש איזושהי הערה נוספת מכם, אז אתם מוזמנים גם להעביר אלינו וגם... גם בהמשך הסשן הזה בדיון. אז אנחנו, אנחנו עוברים לגל, אז גל, קדימה, צא לדרך. רק אני אגיד שגל הוא מנהל פרויקטים טכנולוגיים בדקנת לחדשנות בהוראה ולמידה באוניברסיטת תל אביב, והיום הוא ידבר איתנו על ההתנסות שלהם עם מנדי שנמצאת בסל שלנו. קול, תודה רבה, שלום לכולם, נעים להכיר. בסוף נדחתה לי הפגישה, אז אני פחות בלחץ. יופי. אני מרגיש חופשי לעצור אותי או לזרז אותי או מה שאתם רוצים. אני מתנצל מראש... שומעים נורא חלש, גל. עכשיו יותר טוב, אורי.
כן, תודה רבה. נהדר, תודה. אני מתנצל מראש שלא הכנתי מצגת יפה ומושקעת, פשוט מיכל, סגרנו את זה לפני יומיים, משהו כזה אפילו פחות, אז אנחנו נעשה את זה קצת יותר פרי סטייל. אז קודם כל, מנדי, אני רואה שגם דלית שוורץ פה תכף, אז גם תכף נדבר גם על זה. למי זה מתאים? בגדול, אם אתם מנהלים, אנשי תוכן, אנשי קריאיטיב, וידאו, מעצבים, אנשי תהליכים, פדגוגים, טכנופדגוגים, מפתחים, מטמיעים, you name it, כל מי שעובד על איזשהו תהליך שהוא רפטטיבי, תהליך מסודר, או שפשוט רוצים איזשהו מקום לנהל בו, לרכז בו את כל המשימות שיש לכם ברמה האישית פרטנית שלכם, מנדי יכול לתת לזה מענה. ושוב, הדגש כאן הוא כאשר אנחנו מזהים איזשהו תהליך שקורה אצלנו בארגון, תהליך שקורה בשוטף, או איזשהו פרויקט אפילו חד פעמי שאנחנו רוצים לסדר אותו בצורה שמחולקת לצוותים שונים, למיילסטונים שונים, או אם יש לנו פשוט רשימת to do שהיא שלנו אישית ואנחנו לא בהכרח רוצים לשתף את זה עם אנשים אחרים, מנדי מאוד מתאימה למקרים האלה. עכשיו, איפה אנחנו מתחילים בכלל לפני שאנחנו צוללים לתוך הפלטפורמה? לפני שאנחנו בכלל מתחילים לעבוד עם הכלי, בעיניי צריך לקחת איזשהו דף חלק, לוח, או מירו, אם אתם נוח לכם לעשות את זה אונליין, ופשוט להתחיל לתאר את התהליך שקורה בארגון. מי הגורמים השונים שמעורבים בתהליך העבודה, אם זה למשל עכשיו להפיק איזשהו, למשל אצלנו בדקנט לחדשנות בהוראה ולמידה, אחד מערוצי הפעילות המרכזיים, זה הפקה של קורסים מקוונים. אז הרבה מאוד מהפעילות שלנו סביב התחום הזה, אנחנו מארגנים בתוך מנדי. או ערוץ פעילות אחר, זה עבודה מול מרצים. אז הרבה מאוד מהאינטראקציות שיש לנו מול מרצים, אם זה סדנאות שאנחנו מעבירים, אם זה ייעוצים שאנחנו נותנים למרצים כאן באוניברסיטה, אז גם אלה דברים שאנחנו מתעדים בתוך המנדי. ושוב גם כאן, עם כוכבי, צריך לזכור שיש מידע, צריך לשמור על הפרטיות של בעצם מידע שאנחנו שומרים בתוך מנדי. לזה אני פחות אצלול בתוך השיחה הזאת, אבל זה גם משהו שצריך לקחת אותו בחשבון, איזה סוג של מידע אנחנו שומרים בתוך מנדי. אחרי שישבתם עם מה שאני עושה בתור מנהל פרויקטים פה אצלנו בדקנט, אז כשהתחלתי להטמיע את מנדי בתוך הארגון, בעצם זיהיתי איזשהו צורך, זיהיתי איזשהו צוות וגם פנו, אמרו, שמו את זה ממש על השולחן, אנחנו צריכים איזושהי מערכת לתעד בתהליך של אישור של מדיות מסוימות למשל. כל הנושא של זכויות יוצרים, שאנחנו עוברים על מדיות שאנחנו רוצים לשלב בתוך בתוך קורסים שלנו, אז יש לנו איזשהו תהליך מאוד מסודר שעוברים עליו. וככה, כל פעם שישבתי עם צוות אחד, אפיינו את כל תהליך העבודה, ואז התחלנו להטמיע את זה, ולאט לאט הצטרפו עוד ועוד צוותים לתוך המנדי שלנו. אז ככה, נתתי רקע מאוד מאוד גדול, בואו רגע נצלול, נסתכל קצת יותר לעומק איך הפלטפורמה נראית. עושה רגע שיתוף מסך. בואו נראה, תנו לי, תגידו לי שאתם רואים שהכל טוב. מהמם. נהדר, אז יש דארק מוד גם. למי שאוהב דארק מוד במנדי גם אפשר, אבל כשאתם מתחילים לעבוד עם מנדי, אז הכל מה שכהץ לי ייראה בעיר אצלכם. וככה נראה לוח בסיסי out of the box. מידע במנדי הוא כל המידע מנוהל בטבלאות. כל המידע שאתם שומרים בתוך מנדי, בסופו של דבר, זה כמו גוגל שיט או אקסל. יש כאלה שאומרים שזה סוג של כמו אקסל על סטרואידים, אבל זה פשוט גוגל שיט שהיא קצת יותר נוחה להטמיע בדברים שאנחנו משתמשים בה ביום יום. כמו למשל איזושהי עמודה של סטטוסים, רואים נפתח לי פה דרופ דאון נחמד, או איזושהי עמודה למשל של תאריכים. כאשר לכל בעצם פריט כאן בטבלה הזאת יש את השם, את המזהה שלו, זה משהו שנפתח באופן דפולטיבי עכשיו האייטמים שאנחנו רואים כאן, והכוח של מנדי נכנס שאנחנו מדברים על העמודות. אז אמרנו, יש עמודה למשל של סטטוס, שאנחנו יכולים לשנות את הסטטוסים, אפשר להגדיר את השמות של הסטטוסים האלה איך שאנחנו רוצים. אגב, כל דבר שאנחנו רואים כאן אפשר גם בעברית לעשות. התאריכים גם כן, זה יכול למשל להגדיר לנו איזשהו דדליין. בתור מנהל פרויקטים, אחד הדברים שמאוד חשובים לי זה לעבוד עם דדליינים, זה כל משימה, כל פרויקט שאנחנו עובדים עליו, שיהיה לנו מוגדר בצורה מאוד ברורה למתי, מה המועד הבא שמעניין אותנו בהמשך הדרך,
וזה גם הוביל אותי לנקודה הבאה שמדברת על אוטומציות. יש כאן כל מיני סוגים של אוטומציות שאנחנו יכולים לעשות בפלטפורמה, כמו למשל, כאשר הדדליין מתקרב, או יום לפני הדדליין, או יומיים לפני הדדליין, תשלח הודעת עדכון או תזכורת למנהל הפרויקט, למעצב שאחראי על המשימה הזאת, למנהל הישיר שלי. אפשר להגדיר את זה בצורה מאוד מאוד קלה ונוחה. ואם אני רוצה להוסיף עוד עמודות שונות, ראיתם לחצתי פה על הפלוס, יש עוד שלל עמודות, בין אם זה מספרים, אם אני רוצה לעקוב עכשיו למשל אחרי תקציב, אני רוצה להזין פה תקציבים של המשימות, או של כל אחת מהפריטים שאנחנו עובדים עליהם. אם זה קישורים, טיימליין, תכף אנחנו נראה, אם יש פה, למשל אני רוצה לשמור כאן קבצים, בתוך קונטקסט של כל משימה, אז אני יכול לגרור את זה מאוד מאוד בקלות. ואם מה שנמצא כאן לא מספיק לי, אז לוחצים על המור קולומס, ונפתח עוד פה עוד שלל סוגים של עמודות, שאנחנו לא ניכנס אליהם עכשיו. גם כן אם יש לי פה למשל משימה, אני יכול לפרק אותה לתתי משימות. אז אם לוחצים כאן על החץ הזה, נפתחות תתי משימות שאנחנו יכולים להגדיר גם כן. אז יש פה בעצם היררכיה שמאפשרת לנו לפרוט כל משימה לתתי משימות. עוד משהו רק ברמה של היררכיות ואיך אנחנו שומרים את המידע בתוך מנדי, אז בצד שמאל כאן אני מקבל, יש בעצם את כל הלוחות העבודה של הצוות הזה, שאני עכשיו פתחתי מה שנקרא סביבת עבודה, workspace למיטל, לשם ההדגמה הזאתי, ואני יכול להתחיל להזמין אנשים לתוך הצוות הזה, אני יכול בעצם לייצר מידור בין צוותים שונים, ושרק מי שחבר עכשיו בפורום הזה של מיטל, יצטרף אליי פה לתוך סביבת העבודה של מיטל, ויראו את לוחות העבודה שמעניינים אותי. ניתן לכם רגע הצצה אלינו, אז יש לנו פה כל מיני שדות, בעצם צוותים שונים, שאנחנו ממדרים את הלוחות עבודה ביניהם על ידי סביבות עבודה שונות. מאוד מאוד נוח גם לזה. גל, רק שאלה, המנדי הוטמע אצלכם רק בדיקנט, או שבעוד אגפים באוניברסיטה? אז אנחנו ואגף המחשוב, הבנתי, החלוצים פה באוניברסיטה, אגף המחשוב משתמשים בזה, למשל עכשיו הם עובדים על, יש להם ועדה לאישור תוכנות. אז שם גם כן, יש, זה ועדה, זה תהליך מאוד מאוד מסודר, יש תחנות מאוד ברורות, אז זה מקרה קלאסי למנדי ומטמיעים את זה שם. כי אני מבן גוריון, אם אמרתי, אנחנו עכשיו מטמיעים את מנדי ברמת האגף של טכנולוגיות, בעצם זה האגף המחשוב שמקביל אליכם. כן, זה חתיכת עבודה. כן, להטמיע, לשנות החשיבה, בעצם כל עניין של הפרויקטים והמשימות האגפיות יהיו אצלנו תחת המערכת הזאת. אז יעקב, הערה ממש טוב, כן, סליחה? לא, אני אומרת שיש לנו, סליחה, זו דלית מ-To-Do, אנחנו הפרטנרים של מנדי שמטמיעים במיטל, ובאמת יש באספקט הזה של ניהול תוכנית העבודה של חטיבות הטכנולוגיה וחטיבות אסטרטגיות אחרות, הפירוט של זה והקישור של זה לפרויקטים עצמם, תמונת המבט, ואני רק אומר בחצי משפט, כי אני תכף גם צריכה לרדת, באמת זה באיזשהו מקום תוכנה לניהול תהליכי עבודה, שהמטרה שלה לייעל את התהליכים. זאת אומרת, אנחנו מתחילים באמת מטבלאות ובורדים, אבל אנחנו, כל המטרה שלנו זה לחסוך. ואז אנחנו חושבים על זה ומצרינים את זה, מה שנקרא, זה לחסוך את הפעילויות הידניות, וגם הזכרת באמת את כל סל התוכנות המורשות של אוניברסיטת תל אביב, אז אם יש שם לצורך העניין white list ו-black list, אז מיד הדברים, או שיש לך אישור, או שאין לך אישור, ולאלה שבאמצע, בגרי, יש תהליך עבודה שהוא באמת מאוד מאוד מסודר, עם תפסים וכל מה שקשור. עוד דבר באמת שמייחד את מנדי לעומת אקסל, לצורך העניין, זה באמת כל האינטגרציות האינסופיות שיש לכלי הזה, וכל האוטומציות שאין לך אותן באקסל כמובן, כמו שאמרת, מייל אוטומטי, שיבוץ אוטומטי, ציוות אוטומטי, לפי תנאים וכן הלאה. אז כן, הערות ממש טובות, רציתי לו על זה להגיד שבאמת הסיבה שהלכתי לזה, אני במקור, אני מהנדס תעשייה וניהול, אוקיי? אז הראש שלי כל הזמן חושב באמת איך אנחנו יכולים לייעל פה תהליכי עבודה, ואחד הדברים שראיתי זה שכל מנהל פרויקט פה יש לו איזושהי דרך שבה הוא רגיל לעבוד, ואני זיהיתי כאן איזשהו מקום שיכול להיות שאנחנו באמת עושים דברים בצורה לא יעילה, ויש פה באמת איזושהי התגייסות שצריכה להיות לארגון, להבין שאוקיי, אנחנו הולכים עכשיו לאיזשהו שינוי, וזה משהו שלמשל דלית, כאילו השירות שדלית יכולה לתת, זה לעזור באמת לארגונים לעשות את זה, יש ליווי מאוד צמוד, אני פשוט מהניסיון שלי ראיתי שאני פחות צריך את זה מול דלית, אז בגלל זה לא פניתי לדלית ב-To-Do עד עכשיו, אבל עכשיו למשל, כשכבר יש לנו תשתית,
מספיק, ואנחנו רוצים ככה לייעל אותה ולשפר אותה, אז עכשיו אני מוצאת, כאילו, הולך לבקש בנק שעות של עבודה מול תודו. אלי, יש הסכם אחבאים, מנדי כבר? מתגבש בימים אלו. יש הסכם ישן בתיק, אבל עכשיו גם מתגבש חדש, כי הזכרת את זה שבאמת המערכת לחיבור, הצורך שלנו היה בסיסי עד היום, ועכשיו מוכנים את האנטרפרייז המורחב יותר, שבעצם מתממשק עם שאר המערכות. Yeah. חשוב לי להדגיש פה שבהקשר הזה, אנחנו כאן מזהים פה את הנישה של טכנולוגיות הלמידה, כחלק מ... זאת אומרת שמנדה יכולה ללוות גם את הפעילות הזו, אנחנו רואים את זה בקורסים, בהפקה של קורסים, בפיתוח קורסים, וכל תהליך בעצם שהיום קורה במוסד סביב הנושא הזה יכול לקבל מענה. כמובן שיש עוד מגוון מאוד רחב של נושאים בתוך המוסדות שמנדה נותן להם מענה, אבל בהקשר הזה זה באמת ליווי של קורסים, שזה נושא מאוד מורכב, תהליכים מאוד מורכבים במוסד, הייצור והפיתוח והתוכן וכו' וכו'. אז הדברים האלה יכולים לבוא את זה ולהקל מאוד על הפעילות. אם יש שיתופי פעולה, סליחה. לא, סליחה, דני, תמשיכי. לא, אני אומרת שאם יש שיתופי פעולה בתוך מיטל, בין המוסדות השונים, אני לפחות מכירה כבר שני פתרונות סביב עולם התוכן הזה, יש לנו אפשרות, אם שוב, להרוז אפליקציה ולהעביר אותה יחסית בקלות בין סביבות. אז רק שתדעו שאם אתם מגיעים לאיזשהו טמפלט, איזשהו פתרון שיכול להיות לעזור גם לאוניברסיטאות או מוסדות אחרים, אז אנחנו יכולים בהקשר הזה, באמת אני חושבת שזה ווין ווין מאוד מאוד גדול, זה דבר אחד. דבר שני, באנטרפרייז, אז באמת כל החיבור לאקטיב דירקטורי, דברים שכבר שעובדים במסה, אז בדרך כלל מנהל ה-IT יבוא וידרוש את זה, אז הוא כלול כבר ברישוי האנטרפרייז, אז אני מקווה שהוא אוטוטו ייחתם, ואפשר יהיה גם לקחת את זה ברמה של כל המידור וכל מה שהמערכת מאפשרת לנו, שנגיע לרישוי המתקדם הזה. ובאמת, כפי שגל אמר, אנחנו מוצאים ארגונים שעושים את האונבורדינג של עובדים חדשים, שזה גם תהליך מאוד מאוד מורכב עם הרבה חתימות ועובר הרבה מאוד גופים, אפילו את הגיוסים לפעמים בתוך מנדי. אם יש פרויקטים של קונסטרקשן, מדברים איתנו היום באוניברסיטאות על הפרויקטים של המו"פ, כלומר יש הרבה מאוד חוקרים בתוך אוניברסיטאות שמתנהלים היום בכל מיני אקסלים וכדומה, ואפשר למצוא את הטמפלט הזה, וזה מאוד ייעל, זה יהיה קשור גם לתקציבים. אנחנו מוצאים דברים אפילו סוג של CRM, כי אני לא מדברת על סלספורס כמובן, הרולס רויס, אבל דברים קטנים של תורמים ותרומות ודברים מסוג זה שאפשר לבצע במוצר. בקיצור, אני רוצה לומר שבאמת אני תכף מחזירה לגל, א', אפשר גם להתקדם לבד, ובאיזשהו שלב כשזה מגיע למשהו קצת יותר מתוחכם לקרוא לנו, ואפשר גם ביניכם לדעתי, ואני חושבת שאנחנו מתכננים כזה מין כנס, לשבת ולחשוב מה כולם צריכים או רובם צריכים, ולנסות להרוויח מבנייה אחת לכמה מוסדות. כן, חד משמעית. לא הכרתי דלית, כאילו, שאנחנו עוד התחברנו למנדי, אמרו דרך חברת אטמה אחרת, כן? יישום אחר, כאילו דרך חברה אחרת, לא הכרתי בכלל שאתם עובדים עם מיטל. אתם חלוצים, יעקב, באטמה של זה. Okay. אני יכול להגיד שמשהו בממשק של מנדי הוא פשוט מאוד קליל יחסית למה שאנשים רגילים לעבוד מול שיטס, ולכן זה ככה, מי שנותן לזה צ'אנס בדרך כלל ככה מתמסר יחסית בקלות. אני כן אגיד שעם המנוי של הפרופלן, באיזשהו שלב כבר אנחנו מגיעים לכאילו קצה גבול היכולת, כן? וזה דברים שאנחנו בשלב מסוים מבינים, אוקיי, אז אנחנו צריכים את האנטרפרייז, והאנטרפרייז כרגע לפחות הוא קפיצה קצת גדולה מדי, גם מבחינת התקציב וגם מבחינת כל המהלך שנצטרך לעשות סביבו, אז לכן אנחנו מחכים איתו, אבל זה אולי לשיחה אחרת, אבל שוב, דלית קצת נגעה בזה כשהיא דיברה על CRM, כשאנחנו מדברים על דברים קטנים יותר, מוכלים יותר, סגורים, שיצלחנו להפיין איזשהו תהליך עבודה כזה, עם כמה גורמים שנורא נורא ברור מי שותף לתהליך עבודה הזה, מנדי בהחלט נותן פתרון מאוד מאוד טוב, יעיל, קל, ושוב, הוא גם, ברגע שמתמסרים אליו, גם פתאום קולטים אנשים אחרים שהם לא היו בהכרח שותפים לתהליך של האפיון, באים ומציעים כל מיני רעיונות איך אפשר לשפר, ומכניסים אוטומציות משלהם, למשל כשמשתנה סטטוס,
תעביר את זה מקבוצה אחת לקבוצה אחרת, תודיע על עדכון למישהו אחר, אנחנו רואים את הדברים האלה קורים פה, וזה לא מובן מאליו לראות אנשים מתגייסים לטכנולוגיה, שמישהו אחר כמוני בא וככה אילץ אותם להתחיל להשתמש עם זה, כי חשבתי שזה יכול להביא ערך, ואנחנו באמת רואים שזה מביא ערך. אלי, תארגן לנו יום הדרכת. אני חשוב להדגיש, יש פה גם מהלך שלם שנעשה מול סמנכ"לי המחשוב, שהוא רחב יותר, ושם ננסה למצוא את כל ההתאמות והצרכים של המוסדות. אנחנו כאן מנסים להתמקד בנושא של באמת טכנולוגיות הלמידה, ובתחום שסוג הזה של טכנולוגיה יכולה לסייע לכל תהליך על הפקת קורסים, למידה, וכל רעיון אחר שבא סביב הנושא. טוב, אז גל, תודה רבה, דלית, תודה רבה. יש לנו את המחירים המעודכנים לשנה הזאת של מנדי, אתם תקבלו מאיתנו את הקובץ עם כל המחירים המעודכנים, ואנחנו צריכים להמשיך הלאה. אם יהיה שאלות אחרי זה על מנדי, נוכל לעשות את זה קצת בהפסקה. עכשיו אנחנו עוברים לעידן פרוסט, שהוא סמנכ"ל קשרי לקוחות ואחד ממייסדי החברה של אוריג'ינליטי, שידבר איתנו על אוריג'ינליטי, שכבר עובדת ברוב המוסדות אצלנו כבר. אז עידן, קדימה. תודה, מיכל. טוב, שלום, שלום לכולם. רובכם אני מכיר, חלקכם עדיין לא. אז אני עידן מחברת אוריג'ינליטי. אני אעשה שיתוף של המסך, רק שנייה אחת. טוב, אז אנחנו חברת תוכנה נמצאים ברוב המוסדות האקדמיים, אני חושב שבכל האוניברסיטאות, ברוב המכללות שמוכרות על ידי המל"ג, תוכנה שבודקת רמת מקוריות של מסמכים שסטודנטים מגישים למרצים. במאגר שלנו היום יש קרוב ל-8 מיליון עבודות אקדמיות. לאחרונה יש בעיה, לא לאחרונה, יש מאז ומתמיד, אבל מאז הקורונה זה גדל, של קניית עבודות. ואנחנו פיתחנו טכנולוגיה חדשה שיודעת לזהות עבודות קנויות. אני אספר על התהליך ועל גם כל מיני דברים שגילינו ממש בתחילת השנה, ולמה זה גרם ואיך זה גם קידם אותנו בפיתוח של המערכת הזאת שפיתחנו ממש לאחרונה. אז אני אדבר על שני מאפיינים עיקריים של חוסר היושרה באקדמיה. החלק הראשון שאנחנו מטפלים בו היום זה בעצם העתקה של תכנים, שזה מה שמערכת אוריג'ינליטי עושה היום, שגם פה אפשר להסתכל על זה בשני אופנים, העתקות של חלקים שלמים, בין אם זה copy-paste שלם או copy-paste ושינויי עריכה קטנים או גדולים שאנחנו יודעים לעלות על זה, או העתקה מלאה, ממש לקחת קובץ שלם ממוסד אחר ו-as is להגיש את כל העבודה, פשוט לשנות את השם. אז זה חלק אחד. החלק השני והבעייתי יותר זה קניית עבודה מכותב צללים, ואז העבודה היא מקורית. גם פה לא תמיד זה מקורי, אבל ברוב המקרים זה עבודה מקורית, פשוט לא נכתבה על ידי הסטודנט, ואז בציון המקוריות שהמערכת שלנו מנפיקה הוא ציון גבוה, ואז אין בעיה. הרבה מרצים מגיעים אלינו ואומרים, תשמעו, הסטודנט הגיש עבודה שאנחנו יודעים בוודאות שלא הוא כתב אותה, אבל אין לנו שום כלי ושום יכולת להגיד את זה, כי העבודה היא מקורית. אז זה הדוח שאנחנו היום מנפיקים, שרובכם מכירים את זה מהפעילות השוטפת שלנו, מצד ימין העבודה המקורית של הסטודנט, מצד שמאל מקורות העתקה, אם זה ממוסד אחר את שם המוסד, אם זה מאתר אינטרנט, לינק לאתר האינטרנט, ואם זה מאותו מוסד, אז לינק לקורס המטלה והסטודנט. אני לא רוצה להתעכב על זה, חבל הזמן שלנו. מה שקורה זה שכותבי הצללים נלחמים בנו בכל מיני שיטות כאלה ואחרות, והשיטות שלהם מתחלקות לשניים. אחד, זה העלאה של המחיר שלהם. הם פשוט גובים יותר כסף מהסטודנטים, כי הם חייבים לכתוב עבודה מקורית, מה שגורם להם לעבודה, ליותר עבודה. אופציה שנייה, מה שלצערי קורה לא מעט, זה שהם מנסים להערים על המערכת שלנו. ואיך הם מנסים להערים? בכל מיני שיטות, יש שיטה שאני אציג בפניכם כרגע.
זה עבודה שנראית לכאורה בסדר גמור, הנה מצד ימין הכותרת של העבודה, מצד שמאל הטקסט שנראה כרגיל לחלוטין, פותחים את קובץ הדוקיומנט, הכל נראה בסדר גמור, אבל אם לוקחים את הטקסט הזה ועושים copy paste לקובץ אחר או לקובץ word או לקובץ סתם טקסט רגיל, רואים שהכניסו בין כל אות ואות את האות נון סופית בפונט 0, בפונט 0 ובצבע לבן. אני אחבא, כי אם אני לא אחבא את הטלפון פשוט לא יפסיקו להתקשר. ואז המערכת שלנו מצד שמאל, אם אתם תראו, המערכת שלנו מן הסתם אומרת שזה מקורי לחלוטין הטקסט הזה. עכשיו מה שעשו הכותב צללים הספציפי הזה, פשוט מחר את אותה עבודה כל פעם עם אות אחרת, פעם אחת עם נון, פעם אחת עם מן, פעם אחת עם שתי אותיות, פעם אחת עם שלוש אותיות. מרצה ממכללה בצפון עלה על זה, שלח לנו את הסיפור הזה, אנחנו בדקנו 1.5 מיליון עבודות אחורה, וגילינו 320 עבודות סמינריוניות שהוגשו בצורה הזאת ב-20 מוסדות שונים. כל מוסד קיבל רשימה של הסטודנטים, מספרי הסטודנטים שהגישו את העבודות האלה, ולצערנו אנחנו יודעים על לפחות 60 סטודנטים שנשללה מהם הזכאות לתואר בעקבות הסיפור הזה. פיתחנו אלגוריתם שיודע לזהות את זה, העלינו את זה לשרת, וזה לא קורה יותר. זאת אומרת, אנחנו שולחים דוח שאנחנו מזהים שהעבודה הזאת נכתבה על ידי כותב צללים, מאז פברואר 2022 שפיתחנו את הסיפור הזה, לא מגיעים למערכת שלנו יותר עבודות בצורה הזאת, לצערי מגיעים כל מיני דברים אחרים, ממש שבוע שעבר היה מאחת המכללות במרכז, קורס שלם ששלח לנו קבצים עם עמוד אחד ששוקלים 20 מגה, וזה גם איזשהו כותב צללים כי זיהינו את הסגנון שלו, כי אנחנו כבר יודעים לזהות סגנונות, עוד מעט אני אגיע לזה, וכל פעם אנחנו מזהים כאלה התקפות כאלה או אחרות על ידי כותבי צללים שמנסים להרים על המערכת שלנו. אז כמו שהתחלתי להגיד, האתגר של האקדמיה וגם שלנו זה זיהוי עבודות שנכתבו על ידי צד ג' ולא על ידי הסטודנט שמגיש אותן. אז מה שאנחנו פיתחנו בשנתיים האחרונות זה מערכת שיודעת לזהות את סגנון הכתיבה של הסטודנט על בסיס העבודות הקודמות שלו שכבר נמצאות במאגר. אנחנו מייצרים דוח שמציג את מדד הדמיון, והדוח הזה נשלח בחזרה למרצה שהפעיל את דוח כותב הצללים. הדוח נראה ככה. מצד שמאל למעלה אנחנו רואים את הסיכוי, את האחוז סיכוי שהעבודה נכתבה על ידי אותו סטודנט, שזה בעצם מדד דמיון סגנון הכתיבה. אם תראו בדוח הזה, מצד ימין למטה, בחלק של המתודולוגיה, אנחנו רושמים כמה עבודות אנחנו לקחנו של אותו סטודנט, שזה עבודות מקוריות שלו, ועל בסיס העבודות האלה לקחנו את הסגנון שלהם, של העבודות שלו הקודמות, אל מול העבודה החשודה, והגענו למסקנה שהעבודה הזאת יש 33%. בגדול, מתחת ל-70% אומר שרוב המוחלט של הסיכויים שהעבודה הזאת לא נכתבה על ידי אותו סטודנט. איך מפעילים את הרכיב? בפלאגין החדש שלנו, שמותם דרך אגב למודל 4, באלף מפעילים את זה ברמת כל המוסד, לאחר מכן ברמת המטלה מפעילים כמובן האם רוצים להפעיל בדיקת מקוריות כן או לא, ואז יש אופציה אם רוצים להפעיל את כותב הצללים, כן או לא. בהנחה והפעילו את כותב הצללים, אז כשרואים את הציונים, רואים את דוח המקוריות, מתחת לדוח המקוריות יש לנו כותב צללים עם ציון כותב הצללים ואייקון של PDF שלחיצה עליו מגיעה לדוח. זהו, אז לסיכום... שנייה, פספסתי. למה אנחנו מצפים בכותב הצללים? כאילו קצת... פה? לא, אני מדבר, אם יוצא אחוזים של כותב הצללים, למען, איך אנחנו יודעים שזה 40%? אתם מצפים לציון גבוה מעל 70, אם לא גבוה מאוד, כי אין שום סיבה שזה לא יהיה 90 או 100, כי הסגנון לא אמור להשתנות.
אוקיי. מה שקורה אצל רוב אצל הסטודנטים שקונים עבודה, סטודנט כותב בסגנון מסוים לאורך השנתיים, שלוש הראשונות שלו של התואר, ואז כשהוא מגיע לעבודה הסמינריונית, שהוא קונה אותה, אז הסגנון הוא שונה לחלוטין, כי זה לא הוא כתב את העבודה, הוא קנה אותה. זאת אומרת שליד כותב הצללים רשום 40%, זה אומר ש40% לא מתאים לשאר? זאת אומרת שהסיכוי שהוא כתב אותה זה 40%. הוא 40%, אוקיי, בסדר. אז כמו שבאתי להגיד, רגע, סליחה. אז המערכת החדשה המקיף חשוב מאוד. עידן, יש כאן שאלה? כן. אז זהו, אני סיימתי את האמת, אז אני... מה, שאלתי זה גם בצ'אט, אבל מה בעצם אפשר לעשות עם הדוח הזה? זה פחות ברור לי, כאילו, עכשיו אני, בסדר, מצאתי שאפילו 99.9% שהוא לא כתב את העבודה, מה אני עושה עם זה? אני לא יכול ללכת אליו ולהגיד לו, היי, לא כתבת את השאלה, או לפסול את התרגיל, או כלום, כאילו, כי אין לי שום הוכחה. אתה ב-100% צודק, אני חושב שנכון להיום אין לך כלום, אז לפחות עכשיו יש לך איזשהו כלי, שנותן לך איזשהו מדד מסוים, אתה יכול לבוא ולהתמודד מול הסטודנט, לדבר איתו ולהתמודד מולו. א', שאני חושב שברגע שסטודנטים ידעו שיש מערכת כזאת, כוח ההרתעה של זה יעשה משהו, ולפחות יוריד את כמות הקניות של סטודנטים של עבודות, זה אחד. שתיים, כשאתה יושב מול סטודנט ואתה יכול לתשאל אותו על העבודה הסמינריונית שלו, לשאול אותו, על העבודה שלו, כל מיני שאלות, כדי לנסות להבין. כן, יש פה הצבעה של שלום. כן, היי, בוקר טוב. היי, שלום, מה שלומך? אהלן, שלום מספיר. אני רק אגיד שאנחנו משתמשים כבר שנים במערכת של מקוריות, ומעבר למה שעידן מציין, אצלנו הדוחות האלה משמשים גם כלי לוועדת משמעת, כלומר, אם יש חשד של מרצה, הוא בהחלט... זה מבסס איזשהו חשד, והוא יכול ללכת עם זה לוועדת משמעת, וזה גם קביל. אני רוצה לחדד את מה ששלום אומר, מערכת אוריג'ינליטי, איך שהיא היום, זה 0 או 1. אם אנחנו רושמים שיש העתקה, אין פה יותר מדי ויכוח, כי זה, בוודאות יש העתקה. המערכת של כותב צללים, היא ניתנת לשיח, כי... הוא יכול לבוא ולטעון, אבא שלי ישב איתי ועזר לי, דוד שלי ישב איתי, עזרו לי, זאת אומרת, הוא יכול לדבר, הוא יכול לטעון. באוריג'ינליטי אין פה אפס, אם רשום שיש העתקה, אתה יכול להביא את המקור ולהראות שיש העתקה. זאת אומרת, אין מקום לוויכוח. אז אני מבין את העניין. דנית רשמה, אם יש לזה תוקף משפטי, אני לא יודע לתת לך תשובה לגבי זה, אנחנו בקשר, וגם הפיילוט נעשה באוניברסיטה הפתוחה, אנחנו בקשר עם אלון גולדהבר, שהוא הכובל של האוניברסיטה הפתוחה, שקיבלו לא מעט דוחות כאלה, ובעזרתם גם קבלו את הסטודנטים והתגלה שהם באמת קנו את העבודות. האם יש לזה תוקף? אני לא יודע. אני חושבת שזה זה, זה מקום לגשת אליו ולהגיד לו, אולי תעשה הצגה בעל פה, איזשהו משהו שיאלץ אותו להיכנס לעומק העניין. זה איזשהו כלי בסוף למי לגשת ולבקש ממנו את האקסטרה. לדעתי, זה מה שאני הייתי עושה. נכון. אני חושב שעד שהסטודנט, וזה דרך אגב גם בוועדת משמעת שהיום קורית, עד שהסטודנט לא יגיד שהוא קנה את העבודה, אין דרך להוכיח את זה, לא משנה מה נעשה, כי הוא תמיד יכול להגיד, ישבתי עם מישהו והוא עזר לי לכתוב. אני מנסה ללמד יושרה, ובמקום זה אני מקבל, יש מערכת עיכוב ופגיעה בפרטיות. אני לא מבין למה, אני מאוד לא הייתי רוצה להשתמש בזה, שאני מחנך רופאים, לא בזה ולא בשום דבר אחר, שאם המרצה לא מסוגל לגלות בעצמו את זה, אז הוא לא צריך לפנות למשטרה שלכם. מה, אנחנו לא המשטרה, אנחנו המצלמה, אבל אם... כן, לא, באמת. אם התלמיד קנה עבודה, איזה כלי יש לך היום שאתה יודע לזהות את זה? לחנך אותו, אבל אז אם אני יודע שהסיכוי שיתפסו אותו... אתה אומר, נכשלתי עוד קודם. אתה אומר, הכישלון הוא עוד קודם. בוודאי, אם אני מבין שאם לא יתפסו אותי, אז זה כדאי לי?
אז מה הסיכוי שמתוך 1,000 סטודנטים אתם תתפסו 4? בסדר, אז עברתי את זהו. אני רוצה, אני, יש מקצועות שלא אכפת לי שיעשו את זה. אני לא, אבל רפואה או מקצועות שהם, יש בהם אחריות אדירה, וזה חלק מהחינוך, אני דופק את כל הפדגוגיה לדעתי. מאוד לא הייתי רוצה להשתמש בזה. זה חלק מהעניין של אתה מנסה לחנך אותם להיות אנשים טובים, והכלי הזה נותן לך דרך לדעת אם הצלחת, כמו כל מבחן. אם ככה תבדוק את זה, שיבדקו את זה. כן, סליחה. לא, בסדר, אני שומע. אני אומר שבחלק מהמקומות, לא במקרה הזה של באמת כותב הצללים וכולי, אבל בחלק מהמקומות משתמשים במערכות לזיהוי פלגיאריזם ככלי חינוכי, ולא ככלי שיטור. נותנים את זה, מציעים את זה לסטודנט עצמו, לבדוק. עכשיו, אתה יודע, יש כאלה שבאמת צקצקו ויגידו שזה, אבל יש לא מעט סטודנטים שלא יודעים בשלבים הראשונים של הלמידה שלהם איך הכתיבה צריכה להיות ומה התהליכים שצריך לעבור, ויש לא מעט מוסדות גם בארץ וגם בעולם, בעיקר בעולם, צריך לראות בארץ באמת עד כמה זה ישים, שמשתמשים בזה ככלי חינוכי, מציעים את זה לסטודנט שיבחן את עצמו ויראה מה ציטוט נכון, ואם יראה, אם הוא לקח קטע והוא לא נתן את כללי הציטוט הנכונים אז זה מופיע לו כהעתקה והוא צריך להבין את זה. יש פה לא מעט אפשרויות סביב סוג כזה של כלים שאפשר גם להפוך אותם לכלי פדגוגי חינוכי. אני עוזב רגע את הרפואה ואת הקצה שהצגת, שהוא באמת נושא הרבה יותר משמעותי וצריך באמת לחשוב עליו איזה רופאים מחנכים פה ומה המשמעות של זה, אבל לא מעט דיסציפלינות אחרות יכולות ליהנות מזה. אבל אתה יכול לתת עבודות שלא תהיה שום אפשרות להעתיק, כי החיים הקלים זה תכתוב. הבעיה היא לא, יואל, סליחה, הבעיה היא לא בהעתקה. אני לא הצגתי פה את המערכת של ההעתקה. ההעתקות, יש לנו כבר מערכת פעילה, פול פרודקשן בכל המוסדות, אין לנו כבר בעיה עם ההעתקות. זה כבר מצאנו פתרון. הבעיה היא בקנייה של עבודה על ידי צד ג', והמכה הזאת הולכת וגדלה בצורה דרסטית. ואיך אני יודע את זה בצורה מאוד קלה? א', אני בקשר עם הקובלים של המוסדות שיוצרים איתנו קשר בלי הפסקה, ב', אנחנו מקבלים, לפני שנה הייתי מקבל טלפון או אימייל למשרד פעם בשבוע על ידי כותב צללים שמעוניין להשתמש באוריג'ינליטי, שאנחנו מן הסתם עובדים רק עם מוסדות אקדמיים. היום אני מקבל בין 3-4 כאלה בשבוע, אוקיי? 3-4 פניות בשבוע מכותבי צללים שונים שרוצים להשתמש באוריג'ינליטי כי הם יועצים של סטודנטים, או יועצים לשונים, או שהם עוזרים לסטודנטים, או כל מיני כאלה סיפורים כאלה ואחרים, ואני מיד מבין מי אני מדבר. ואני מבין את הכמויות, ואני יכול להפנות אותך לנשיאים של מוסדות, לרקטורים של מוסדות, ולקובלים של מוסדות, שממש חרדים לסיפור הזה, והבעיה הגדולה שזה לא הסטודנטים הבעייתיים, זה הסטודנטים הטובים, אלה שהם בסדר גמור, אבל הם מרגישים פריירים, כי אין להם זמן, כי אין להם כסף לסגור את החודש, כי הם חייבים ללכת לעבוד, אז מה אכפת להם להוציא 3,000 שקל, ושמישהו אחר יכתוב את העבודה הסמינריונית, כי הם חייבים ללכת לעבודה, ושם הבעיה. ובשביל זה נועד המערכת הזאת. אני חושב שכוח ההרתעה של המערכת הזאת תעשה יותר מאשר הדוח עצמו. זו דעתי. מותר למכור עבודות? זה חוקי? זה כמו שמפניה? לצערי, לא רק שזה חוקי, אני מכיר כותבי צללים שמפרסמים בפייסבוק, בלי להתבייש, ואני לא, יש לי כל כך הרבה סיפורים לספר, כן? אני לא רוצה להתחיל פה, אבל כן, זה בדיוק נגמר הזמן, אז כן. אצלנו הם תלו את זה על לוח המודעות. כן. כניסה לכל מוסד יש את זה, זאת אומרת. כן, הבושה עבדה מזמן. אנחנו חייבים להתקדם כאן. עידן, תודה רבה. דיון מאוד מעניין, אפשר גם להמשיך אותו אחר כך. אנחנו נעבור עכשיו לחן איתן מחברת הנוטו. חן הוא המנכ״ל. ודבר איתנו על המערכת של הנוטו. כן. אז תודה רבה, תודה לכולם על הזמן ולמיטל כמובן על הבמה וגם להרבה מהלקוחות שלנו שנמצאים בשיחה, שבעצם הם הרבה מהפידבק של איך שהנוטו נבנה. שנייה, יש את הטיפה במסך שלי. בגלל שיש פה גם הרבה לקוחות, אני גם אתקן טיפה דברים שאנחנו גם מוספים וכרגע עובדים עליהם, אז נשתמש בזה.
קודם כל המטרה של הנוטו, יש הרבה כלים שאתם כבר מכירים היום, אוקיי, בעולמות האלה של, של למידה אינטראקטיבית, למידה שיתופית, יש את פאוסל, H5P, פלייפוזיט, שזה הצד של תוכן אינטראקטיבי, יש הצד השני, אוקיי, הצד השני הוא בעצם הצד של האנליטיקות, אוקיי, שהרבה פעמים באזור של האנליטיקות דווקא אין הרבה מוצרים שנותנים פתרון שם, בדרך כלל כשאנחנו נמצא אנליטיקות על איך התוכן שלנו, איך צורכים אותו, אנחנו בדרך כלל נפנה לחברות כמו קלטורה, פנופטו, שיתנו לנו קצת מה שנקרא וידאו אנליטיקס על התוכן שלנו, אבל הרבה פעמים זה לא מחסה את כל התכני וידאו שלנו, הרבה פעמים העלויות הן גם מאוד גבוהות, וגם תורשות מאיתנו לעשות מיגרציה של התוכן שלנו, ממקום אחד למקום אחר. כשאנחנו בנינו את הנוטו, בנינו אותו ממש, מה שנקרא מהאקדמיה. אנחנו חברה כחול לבן, הלקוח הראשון של האוניברסיטה הפתוחה, וגדלנו ממש מתוך הבעיות של האקדמיה, וניסינו להביא פתרון אחר, אוקיי? פתרון אחד שהוא לא קובל את, את הארגון להשתמש במערכת כזאת או אחרת, מאפשר לה להשתמש במקורות תכני וידאו אחרים וכדומה, שאנחנו נגיע עוד שנייה בכלל רגע מה זה אומר. וכמובן זירו, אנחנו קוראים לזה זירו קונפיגוריישן, אבל זה בעצם אומר אפס עבודה מצד המרצה, רמה של הטמעה, וניגע בזה קצת. אז קודם כל המטרה של הנוטו, והרבה מהם יושבים פה כבר מכירים את זה, אז אני לא אעשה פיץ' מלא של כל הדבר הזה. כשלמדנו בעצם בכיתה הפיזית, היה לנו הרבה כלים, למרצה היה הרבה כלים, לסטודנטים היו הרבה כלים, ללמוד, אוקיי, ממש להתרכז בלמידה, דוגמאות ממש, סטודנט שרצה לשאול שאלה במהלך ההרצאה, פשוט הרים את היד, שאל שאלה, קיבל מענה בנקודה בה הוא לא הבין, וסטודנטים אחרים גם למדו מאותה אינטראקציה, וגם המרצה, אם הייתי בא למרצה בסיום השיעור, והייתי אומר לו, איזה סטודנטים צריכים תמיכה, באיזה נושאים, הוא היה יודע להצביע בדיוק על איזה סטודנטים, איך הוא יודע? הוא יודע כי הוא מדבר איתם במהלך השיעור, הוא רואה מי הגיע לשיעור, אז בעצם ממש, מה שנקרא, מקבל המון מידע, אוקיי? באינטראקציה הזאת, מה שנקרא בעולם הפיזי, אבל גם הוא מקבל הרבה פידבק על התוכן שלו, אוקיי? הוא מקבל הרבה שאלות שעולה חוזרות על עצמם, על נושאים ספציפיים, ואז הוא יכול להבין, אוקיי, אני צריך לתת פה יותר דוגמאות. כשעברנו בעצם לסביבה המקוונת, על כל צורותיה, אוקיי? אם אנחנו מדברים פה על מוק בקמפוס, אם אנחנו מדברים פה על סביבות מודל תוכן, אז התרכזנו באיך אנחנו בעצם מפיקים תוכן שהוא ממש טוב, קצר, מיקרו-לרנינג, הרבה צורות כאלה ואחרות של איך אנחנו מנגישים את התוכן, אז הנגשנו את התוכן בתוך סביבה מסוערת, אבל בעצם עשינו שום דבר כדי לייצר סביבת למידה לתלמידים, כמו שהיה להם בכיתה הפיזית. הם עכשיו בעצם תוכלים את התוכן מאוד בצורה מאוד פסיבית, אין להם יכולת לעשות דברים מאוד בסיסיים כמו שהם עשו בכיתה, כמו לשאול שאלה, לסכם לעצמם את החומר, ברגע שהם בעצם לא יכולים לייצר שום אינטראקציה עם התוכן וכדומה. רגע שנייה, יש לי ממש עם האוזניה. שנייה. רק שנייה, כן. כן, ראיתי שפשוט האודיו שלו פתאום מתנתק. שומעים אותי עכשיו? כן. אוקיי, מצוין. אז רק כדי לסכם את הנקודה שבעצם נגענו בה, בעצם אין הרבה מידע גם למרצה. אוקיי, אני אשאל את המרצה מה קורה בלמידת עונה שלו, האם הסטודנטים צופים בתוכן, איזה נקודות הם לא מבינים, אלו באמת כלים לבוא ולנהל את אותה למידה אונליין. ופה בעצם נכנסת הנוטו. המטרה שלנו בעצם לתת את אותם כלים ויותר ממה שהיה לו בסביבה הפיזית, אוקיי, בתוך סביבת הלמידה הקיימת שלו. עכשיו כמובן יבואו ויגידו, רגע שנייה, אנחנו משתמשים בתכנים שונים, אוקיי, ציינו H5P, אולי אנחנו משתמשים כמו שיעקב ציין בבן גוריון אופן אפ, פנופטו, הרבה שמות כאלה ואחרים, מה שנקרא לאחסן את התוכן, אבל הרבה פעמים גם יש לנו הרבה שימושים שונים לתוכן וידאו, הרבה פעמים זה יכול להיות הרצאה מוקלטת של זום, הרבה פעמים זה יכול להיות מה שנקרא סימולציות, אוקיי, מרצה מעלה סימולציה שלו, רוצה לקבל פידבק על הסימולציה, אז בעצם יש לנו צורות שונות להשתמש בתוכן וידאו, מה שבעצם הנוטו עושה, הוא תומך בכל צורת למידה באמצעות תוכן וידאו, ותכף נרחיב את זה גם לתכנים אחרים, ובעצם מוסיף שכבות אינטראקטיביות על גבי אותו תוכן,
כשהתחלנו את הנוטו, התחלנו בעצם בעולם הלמידה השיתופית, איך אנחנו בעצם מאפשרים לאנשים לנהל שיח על כל נקודת זמן במהלך התוכן, ובעצם הרחבנו את היריעה להוסיף עוד שכבות אינטראקטיביות, שבעצם יכולות לחסות כל מקרה חינוכי, אוקיי, שאנחנו רוצים בעצם לממש בסביבה שלנו, שזה בא ואומר שהנוטו בעצם פתרון לכל המרצים בכל האוניברסיטה, אוקיי, לא רק לרפואה בסימולציות, לא רק ללמידת עמיתים בפרויקט כזה או אחר, אלא בעצם נותן פתרון אחד רוחבי. אני קורא לזה סוג של עולם שוויצרי למרצה, איך הוא יכול בעצם יכול לצייר אינטראקציות ולמידה שיתופית או הערכה של הלומדים שלו עד תכני הוידאו. יש לנו שכבות שונות שאנחנו ניגע בהן טיפה בדמו, שכבות שיתופיות, מחברת אישית, שכבות אינטראקציה כאלה ואחרות. ברגע שהוספנו את אותה שכבה, אוקיי, שעכשיו מאפשרת ללומד מה שנקרא lean forward, אוקיי, עכשיו הוא יכול בעצם להישען קדימה, ללמוד, להשתתף, ללמוד מאחרים, אנחנו עושים הרבה אנליטיקות, אוקיי? אנליטיקות שגם כוללות כמובן את התוכן שהוא צורך, כמה הוא צורך, איך הוא צורך, יחד עם בעצם השכבת אינפורמציה שבעצם נוצרת על ידי הלומדים או על ידי המרצה. זה בעצם נותן לנו ממש תמונה מלאה למרצה, מה קורה, אוקיי? בתוכן שלו, מה קורה עם הלומדים שלו, איך הוא יכול לתמוך בהם. כשהתחלנו את הנוטו, התחלנו בעצם בתכנים שהם on demand, וידאו, וידאו מוקלט, הרחבנו את הנוטו בעצם לתמוך גם במדיה, בסוגי מדיה אחרים, כמו אודיו, לייבסטרים, אוקיי, וידאו לייבסטרים, כמו וובקאסט וברודקאסט, עוד שנייה אני גם אדבר על זום, ועמודי תוכן, אוקיי? עמודי תוכן זה כרגע משהו שהוא נתמך לנו בסביבות שהם לא מודל, אנחנו כן כרגע עובדים על לשלב את התמיכה בעמודי תוכן גם בתוך מודל. ואז בעצם יש לי פתרון אחד, שבעצם יכול להיות שכבה על גבי כל תוכן שכבר קיים לכם היום במודל. אתם לא צריכים לשנות שום דבר, אתם לא צריכים להטמיע אותו מחדש, הנוטו בעצם שכבה שמתלבשת על גביו. אם ניקח את הוידאו לדוגמה, כולנו מכירים פתרונות כאלה ואחרים של וידאו, הנוטו באמת נותן ל-H5P, Vimeo, YouTube, OpenUp, או כל מקור וידאו כזה או אחר שתטמיעו בתוך סביבת הלמידה, להוסיף את אותם שכבות, ובעצם לממש, ממש איזה מקרה בוחן חינוכי שאתם רוצים בעצם ליצור, אוקיי? החל מערכת לומדים, למידה שיתופית, סימולציות, הכשרות מורים, למידת עמיתים, קורסים מקוונים ועוד. כמובן, יש כמובן תמיכה מלאה מהצד שלנו, יש לנו מנהלת לקוחות, אנחנו חברה כחול לבן, יש לנו מנהלת לקוחות בארץ שקוראים לגילי, שהרבה מכירים, שבעצם היא ממש מדריכה, אוקיי? אם זה ברמת הארגון או גם ברמת המרצה. יש הרבה פעמים מרצה שאתה תיתן לו את הכלי, הוא יסתכל עליו ויגיד, אוקיי, יש פה הרבה פיצ'רים נחמדים, אבל איך אני בפועל משתמש בזה בקורס שלי, אוקיי? לא כולם מה שנקרא קפצו על העגלה הזאת של להשתמש בכלים טכנולוגיים, הרבה פעמים יש פער למרצים ומוטיבציה, למה בכלל לעשות את זה? אנחנו גם מכסים את האזור הזה, אוקיי? אנחנו ממש מלווים אותם, ממש מלווים גם ארגונים משלב שהם מתחילים להשתמש בווידאו, עד לרמה שממש רואים תוצאות מדהימות. כמובן, זה חלק מהלקוחות שלנו בארץ, כמובן שותפים עם מיטל ומופת, עובדים עם מיטב הגופים, גם אוניברסיטאות, מכללות להוראה, גם כמובן קמפוס שאני מניח שכולם מכירים, וגם כמובן ארגונים אחרים כמו יואל גבע, מגן דוד אדום וכדומה. כמו שאמרתי, התחלנו בארץ ב-2016-2017, היום אנחנו עובדים כמובן גם בחול, לקוחות כמו AYU, Georgia Tech, 2U, ש2U זה בעצם הבעלים של, שקנו את EdX, הפלטפורמה הגדולה של הקורסים המקוונים, OECD, אוקיי? כמובן, לא פעם, כל אחד מהלקוחות האלה הרבה פעמים מלמד אותנו איך אפשר באמת לבוא ולהשתמש בווידאו ללמידה ואיך אפשר להשתמש באנוטו כדי לתמוך באותה למידה. איך זה נראה? ככה, בצורה מאוד פשוטה, הנוטו בעצם שכבה שמתלבשת על גבי התוכן וידאו, מוסיפה טיימליין אינטראקטיבי ובעצם מוסיפה ווידג'ט שמאפשר יכולות אינטראקטיביות על גבי התוכן, כל טאב, אוקיי, שבעצם אתם רואים פה, מאפשר בעצם שכבה חדשה, אוקיי, של יכולות בתוך המערכת, ובעצם זה מה שאנחנו עושים, אנחנו כרגע מוסיפים עוד טאבים בהתאם לבקשות של הלקוחות, כדי בעצם לתמוך באמת בכל בכל use case שיש ללקוחות. אז בצורה ממש מהירה נעבור על השכבות, יש לנו שכבה של אזור שיח שיתופי שמאפשר ללומדים ממש לנהל שיח בכל נקודת זמן, בין היכולות שיש שם זה תגובה בתור אנונימי, וידאו איזה קומנט, מרצה יכול להקליט את הסרטון שלו בתור הסבר, אולי הוא לא צריך להשתמש בטקסט, הוא רוצה פשוט לסכם את מה שהוא רוצה להגיד, פשוט יכול להקליט את עצמו או את המצלמה שלו וממש צריך לפעמים את זה כחלק מהסרטון.
גם בסימולציות, כלי מאוד חשוב שאני יכול בעצם לצלם איך כן לעשות דברים, או פידבק על הסרטון, ממש בצורה שונה. כמובן, האזור השיתופי גם מונע מהתראות. באנו ולקחנו כלי שהוא היום בסיסי בכל אפליקציה של צ'אט וסושיאל, התראה. כשבעצם סטודנט שואל שאלה, המרצה עונה לו, הסטודנט יקבל התראה עם לינק שמביא אותו בחזרה לסביבת הלמידה, בחזרה למודל, בחזרה לנקודה הספציפית, בו נשאלה השאלה. בעצם אנחנו גם ממש מראים עם בקורסים, איך אנחנו בעצם גורמים לעלייה בחזרה של סטודנטים לתוך התוכן ללמידה, ללמוד שוב ושוב. אם נחשוב על זה היום, כשלומדים צופים בתוכן וידאו, אין להם סיבה לחזור ולצפות בתוכן הזה שוב. שום דבר לא מתחדש שם, אנוטו בעצם מחזיר לומדים בחזרה לתוך סביבת הלמידה, ללמוד עוד אחד מהשני. יש כמובן צ'אט אחד על אחד, שמאפשר ללומדים אינטראקציה אחד עם השני, או אחד אחד עם המרצה. יש את המחברת האישית, הרבה פעמים אולי אני לא מחפש לעשות שום אינטראקציה עם אף לומד, כמו בכיתה, אני פשוט מחפש לסכם לעצמי את התוכן, לעשות רפלקציה ממש על התוכן שאני למדתי. יש את המחברת האישית, שיכול בעצם לסכם, כמו המחברת האישית לאורך הסרטון, ורואה לאורך הקורס, אני יכול לסכם את כל הנקודות, ובעצם לייצא את זה למחברת, שלאחר מכן אני יכול בעצם לשמור אותה, ללמוד עליה אופליין, ויש עוד שכבה חדשה שבעצם הוספנו, שכבת האינטראקציות. שכבת האינטראקציות בעצם מאפשרת לנו בעצם לייצר אינטראקציות בתוך הוידאו. התחלנו מעולמות של הקוויזים, אוקיי? נכון, קוויזים זה לא משהו חדש, בגלל זה גם חיכינו עם הפיצ'ר הזה, כמו רובכם בטח משתמשים כבר היום ב-H5P, הרבה גם יודעים, H5P הוא לא קל ברמה של שימוש, לא למרצים הרבה פעמים מן המניין. בנוסף, אין תמיכה בעברית, יש תמיכה בעברית שכמובן לפי איתי נדב עושה והכל. חשוב לציין שאין אותו, פה הממשק הוא באנגלית, אבל אנחנו בעצם חברה כחול לבן, הכל נתמך בעברית בצורה מלאה. אז גם נושא של הקוויזים, בעצם באנו והשווינו עם כל חברות הקוויזים שקיימות בשוק, אם זה H5P, קלטורה, פלייפוזיט וכדומה, ובעצם ועשינו ממש שיחות עם לקוחות בארץ, אחת מהם מפון, ענת, נכון? כן? שענו לנו ממש פידבקים, אוקיי? מה חסר להם, מה הם היו רוצים לראות בתוך כלי של קוויזים, וממש הבאנו, אוקיי? ממש בנינו את זה, ממש על שיח, עם שיח של לקוחות גם בארץ וגם בחול. אחד מהבשורות המאוד גדולות של אותם קוויזים, זה בעצם שאני לא צריך לייצר שום LTI activity או שום משאב חדש, אני יכול ללכת לסרטון בשלושה צעדים, פשוט לייצר preview ובעצם publish, כלומר לייצר את זה, בתוך פחות מכמה דקות, המרצה בעצם יש לו פחות מדקה, הוא יכול בעצם לייצר קוויזים ולפבלש אותם, הכל מחובר לגרייטבוק גם של מודל, אוקיי? זה משהו שכרגע בדיוק סיימנו להוסיף תמיכה. כמובן, שברגע שאנחנו אומרים, ככה זה נראה, כמובן ברגע שאנחנו באים ומדברים, אז אוקיי, יש הרבה פיצ'רים, מצוין, אבל כל מרצה הוא מאוד שונה, כל מרצה רוצה יכולות שונות, לא רק מרצה, כל לקוח יש לו דרישות שונות, יש לנו לקוחות שיש לנו פרויקטים שזה בכלל למידת עמיתים, יש קורסים אחרים שיותר למידה שיתופית וכדומה, אנחנו בעצם מספקים בדשבורד של הנוטו, שגם משולב כחלק מהמודל, יש בעצם דשבורד שמאפשר לכל מרצה או לכל לקוח בעצם לבוא ולהגדיר איזה יכולות של הנוטו הוא רוצה להשתמש. יש לו ממש מה שיקרא בנק שלם של יכולות, שהוא פשוט בצורה מאוד פשוטה, פשוט לוחץ, אוקיי, ממש פה על הטאגל, איזה פיצ'ר הוא רוצה לאפשר, מה שבעצם נותן מענה מלא לכל מורה, אוקיי, לכל מורה, לכל מרצה, הוא לא צריך לקנפק שום דבר, פשוט ללכת לדשבורד, כמובן יש לו הדרכה לפני כן על מה כל דבר כזה אומר ואיך הוא יכול להשתמש בזה, ובצורה מאוד פשוטה הוא בעצם יכול מה שנקרא להתאים את הנוטו כמו כפפה ליד בתוך התוכן שלו. כמובן, באנו, יצרנו אינטראקציות ולמידה שיתופית או כל מקרה כזה או אחר, להערכת הלומד, אנליטיקות. באנו ואמרנו, אין היום פתרון במודל, אוקיי? והאמת לא בשום LMS חוץ מ-OpenEdX. OpenEdX, תראה לי, זה הפלטפורמה היחידה שיש לה סוג של וידאו אנליטיקס, אוקיי? שום LMS, לא רק מודל, דרך אגב, קנבס, בלקבורד, ולמסים אחרים שגם נמצאים בשימוש בעולם, אין להם מערכת לאנליטיקס, אוקיי? נדב מדבר על זה המון, כשאתם שומעים אותו גם במיטל ובכללי, וידאו אנליטיקס, בכלל אנליטיקס ברמת למידה, ואנליטיקס ברמת התוכן למידה, אנחנו מסמכים ממש דשבורד, אוקיי? שהוא חלק מהמודל, אוקיי? ברמת ממש מציג את המידע בתוך המודל, על כל מקורות הוידאו, בין אם התמדתם וימאו, יוטיוב, H5P, אני לא יספק לכם דשבורד אחד שיספק לכם לקבל הבנה
החל מרמת הקורס, לרמת הסרטון, לרמת הלומד, מי מתקשה בתוכן, איזה סרטונים אולי אנחנו צריכים לשפר, ממש דשבורד מלא תובנות קריטיות, אוקיי? לניהול לתוכן למידה. להוסיף את הנוטה לתוך, גם מאוד חשוב, לתוך סביבת המודה שלכם, אם טיפה שנייה נעבור רגע להדגמה עצמה, אם נתחיל שנייה בהתקנה, ההתקנה של הנוטה בתוך מודל לוקחת פחות מ-5 דקות. יש לנו פלגין, מאושר על ידי מודל, אנחנו בקשר מאוד רציף עם מודל, אנחנו גם ספונסרים של, של הכנס הקרוב בברצלונה, שמתקיים בחודש. בתוך 5 דקות אתם מורידים את התוסף, מתקינים בתוך המודל, ואז בעצם מחליטים, אתם יכולים בעצם, יש לכם דשבורד שמתווסף לתוך הקורס, אוקיי, באותו דשבורד של הנוטו, אתם בעצם יכולים לבוא ולהחליט איזה סוג של אקטיביטיז אתם רוצים לאפשר ברמת הקורס, אתם פשוט לוחצים פה על הפרפרנס, ויכולים לבחור במגוון האפשרויות של הנוטו, אולי אני רוצה רק לאפשר מחברת אישית ללומדים שלי, אולי אני מרצה שלא רוצה לקבל שאלות, אולי יש קורסים שאני, אולי יש סרטונים שאני רוצה לייצר למידה שיתופית, אולי יש סרטונים שאני רוצה לייצר קוויזים, יש בעצם ממש בנק שלם של של יכולות, אוקיי? אולי אני רוצה רק אנליטיקות, אוקיי? אולי אני משתמש ב-H5P, אני מרוצה מ-H5P, יש את הקוויזים שלי, אבל H5P לא מספק אנליטיקות. ואני רוצה להבין באמת אם הלומדים שלי צפו בתוכן, לא צפו בתוכן, הנוטו גם מאפשר לכם לחבר את זה להשלמת פעילות שיש לנו בתוך מודל, אז יש הרבה כלים בתוך הדבר הזה. כמו שאתם רואים פה, אני ממש יכול לעשות טאג לאיזה פיצ'ר אני רוצה, ובעצם הממשק פה יתעדכן בצורה אוטומטית. אז כמו שציינתי, הנוטו פשוט עולה ממש על גבי התוכן הקיים, המרצה לא צריך לקנפק שום דבר, הוא רק הולך לדשבורד, מחליט מה הוא רוצה לאפשר, וישר מקבל אנליטיקות, אז זה השכבות השונות כמו שאתם רואים פה, אם ממש ניתן כמה דוגמאות קטנות, אז אני יכול לצפות בסרטון, יש לי שאלה, אני פשוט נחץ פה, הסרטון יעצור, אני פשוט יכול לשאול את השאלה, להוסיף סנטימנט, אני יכול לעשות וידאו בתור תגובה, אוקיי, אני לא צריך להוריד שום דבר במערכת, הכל הוא חלק מהנוטו, אני לא צריך להוריד שום דבר, או לצלם את המצלמה שלי, או בעצם לצלם את המסך שלי. טוב, הרבה יכולות שאנחנו לא נעבור עליהן. עכשיו, כמובן הלומד לא צריך להירשם למערכת, הכל אנחנו מקבלים כחלק ממודל, וזה קצת על השכבות של הנוטו, כמו שציינתי, כמובן אנחנו תומכים בכל מקור וידאו, אז בין אם התמדתם וימאו במודל, אוקיי? אנחנו עובדים בוימאו, H5P, Open Up, קלטורה, פנופטו, כל מקור וידאו, ובעצם מורידים הרבה פעמים את הצורך, יש הרבה לקוחות שמחפשים פתרונות כמו קלטורה ופנופטו, כדי לקבל אנליטיקות על התוכן שלהם. הם לאו דווקא צריכים מקור לנהל את הוידאו שלהם, אוקיי? כולי הם רוצים לחסן את זה במודל או במקום כזה או אחר, הנוטו פשוט יכולה לתת לכם בלחיצת כפתור את כל היכולות של האנליטיקות, מה שנקרא out of the box, במחיר שהוא הרבה יותר זול מקלטורה אופו-נופטו בהשוואה הזאת. באמת יש לכן, נכון, אנחנו רק נגיד שגם בכנס מיטל ששנה שעברה עשינו הדרכה עם גילי, ויש להנוטו באמת זו מערכת עם המון המון יכולות, ו... אם למישהו יש שאלה אחת, לפני שאנחנו, כן, יש לך עוד דבדי משהו לסכם את זה, כי אנחנו פשוט קצת בדילוי ואנחנו חייבים... לא, נראה לי, אופם, יש הרבה אנליטיקות, וכדומה, אני לא ניכנס לכל האנליטיקות, לא ברמת הדשבורד, ברמת קורס, ברמת זה, לא ניכנס לכל הדברים האלה, כמובן שמוזמנים ליצור קשר, נשמח לתת לכם להתנסות, אוקיי? בתוך הסביבה שלכם או בסביבה שלנו פה, אם אתם רוצים גישה, נשמח לתת לכם, ואנחנו פה לכל דבר. כן, רק לציין מה מגיע בקרוב. אז אחד, הנושא של page collaboration, אוקיי? בעצם לאפשר אנוטציה לא רק על וידאו, גם על פייג'ים, על articles, בצורה מאוד שונה מפלטפורמות כמו פאוסל או כל דבר אחר, המטרה שלנו בעצם לתת ממש תמיכה מלאה, כי חלק מהמודל תמיכה בעברית, הכל מחובר לגרייטבוק, ועוד שני עדכונים שהם חשובים במקום הזה. אנחנו עובדים כרגע עם זום, על להוסיף תמיכה שלנו לתוך מערכת זום. אם אתם מכירים, לפני שנה בעצם זום פתחו את הזום, את האפליקציה שאנחנו כרגע אנחנו נמצאים בה, לאפשר לאינטגרציות של חברות צד שלישי, בהתחלה הם בחרו 50 חברות, כרגע הם פתחו את זה בעצם לעוד חברות שבעצם יכולות להיכנס לשם. המטרה שלנו בעצם בחיבור עם זום, זה כל היכולות שהיום ראיתם על וידאו שהוא on demand, אנחנו בעצם יכולים לחבר את כל הדבר הזה, גם בעולם של לייבסטרים כמובן,
שבא ואומר שאתם יכולים לייצר קוויז בתוך זום, אוקיי? והקוויז הזה בעצם יחובר בחזרה לגריידבוק של מודל במקרה הזה, אוקיי? באמת מאוד חשוב החיבור הזה למודל, אנחנו נפגשים עם זה באמת כל הזמן על השאלה הזאת. בדיוק, אז ציינתם את קלאס, אינגייג'לי וכדומה, העולמות של העולם הסיכרוני, אוקיי, נהיה ממש חלק מתוך מה שנקרא סביבת הלמידה, ובעצם אנחנו, בגלל שה-DNA שלנו בעצם זה אינטגרציה מתוך מערכות, בעצם אנחנו ממש נוכל לקחת את זום ולחבר אותו כחלק ממערכת הלמידה שלכם, שזה גם בא ואומר שאתם בעצם תוכלו לראות אנליקות מלאות, מי הגיע לשיעור, כמה הם צפו בתוכן, כמה הם היו, גם כאילו ממש הטדנסי, כלומר יש הרבה use cases לדבר הזה, וכמו שציינתי גם כמובן להוסיף תמיכה בעמודי תוכן, צ'אט ברמת מערכת שיגיע האמת בעוד שבועיים ופורום. שאלה אחת אולי משלום זריזה ואנחנו ממשיכים הלאה. כן, תודה חן, אנחנו התחלנו באמת להשתמש במערכת של הנוטו השנה, עדיין לומדים את הנושא, אבל חבירה לגוגל דרייב יכולה להיות מאוד קריטית, עבודה עם גוגל דרייב. אם אתה לוקח היום תוכן מגוגל דרייב, לינק, אמבד של... ואתה מתקיע אותו במודל, אנחנו אמורים לעלות על גביו. אם לא, דבר איתי ונראה איך שאנחנו תומכים. סבבה, כי זה לנו זה קריטי. אז אני יודע שהיום אנחנו תומכים כבר בוואן דרייב, כאילו במקומות אחרים שהלקוח מחזיק את הוידאו. עוד פעם, המטרה שלנו, שברגע שאתה מטמיע את זה בתוך המודל, אנחנו כבר נדאג שזה יעבוד. אנחנו פשוט לא רוצים להיות הגוף שמאחסן לך את התוכן, אתה לא צריך להיות תלוי בנו. יש שירותים מאוד זולים שאתה יכול להשתמש בהם, אנחנו לא צריכים לעשות את ההוסטינג, אוקיי? מעולה, תודה. טוב, תודה רבה, חן. תודה רבה לכולם. תודה. הזכרת את אינגייג'לי, הם באמת יהיו איתנו בהמשך, אחרי יעל. יעל עכשיו תדבר איתנו על בוקלט. יעל ליני אחראית על הפדגוגיה הדיגיטלית באוניברסיטת בן גוריון, וזה היה קצת תהליך שעברנו בשנה האחרונה של... היה... טוב, יעל תכף תספר על זה, אני רק אזכיר ש... גם אוניברסיטת תל אביב וענת גם בחנו את הכלי הזה של ווקלאב, והיה הרבה דיונים יחד איתם לאורך התהליך הזה. אז יעל, תתחילי. כן. אז שלום לכולם. שלום לאלה שנשארו ולא נטשו עדיין. אז ככה, אז אני לא יודעת אם, מה שאני לא אתייחס לזה מעניין, אז אם יש זמן... רגע, לא שמעתי כפיים, איך שמעתי כפיים? שלום יעקב, שלום יעקב. אז ככה, אז אני אתחיל עם, אני לא אציג לכם את הכלי עצמו, כי אני מניחה שגם אם אתם לא מכירים ווקלאב, אז אתם מכירים מנטימיט או סוקרטיב או כלים דומים, אז זאת אומרת, אז לא נראה לי שאתם הקהל שצריך להתנסות בכלי או להכיר אותו, אז אני כן רוצה לדבר יותר ברמה... המוסדית, אבל לפני כן אני אתחיל עם סרטון, השקענו בו הרבה כסף ומאמץ, אז לפחות שמישהו יצפה בו, שמציג ככה נקודת מבט של שני מרצים וסטודנטים. ווקלאב זה מערכת שמאפשרת לך לשאול שאלות בזמן אמת בכיתה, לראות את התשובות של הסטודנטים ולנהל על זה דיון אחרי זה. אני מעלה שאלות דרך הכלי ואז אני רואה בזמן אמת את התגובות של הסטודנטים לשאלות שאני שואל. היינו יכולים לראות מה ההתפלגות של התשובות אצל כולם, לדון על זה, לראות מה רוב האנשים ענו, מה פחות. לפעמים היו באמת שאלות שהרוב ענו את התשובה הלא נכונה, ואז יכלנו לדון על זה עם המרצה. זה האינטראקציה התמידית עם החומר, ולאפשר לו, לסטודנט או לסטודנטית, לבחון בצורה שוטפת ההבנה שלהם ביחס ליתר הכיתה, ביחס לאיזושהי תשובה אובייקטיבית שאני מגדיר מראש, ומאפשר לתקן את הידע. באופן שוטף. זה נותן יותר ביטחון לסטודנטים לענות על תשובות. בשיעור רגיל, אז כמה אנשים יחסית קבועים מדברים, עונים על שאלות של המרצה, ודווקא הכלי הזה אפשר לכולם להשתתף. דבר שני, אני חושבת שזה באמת העניין הזה של התרגול. תוך כדי הלמידה, כשאתה מתרגל, זה באמת מטמיע יותר טוב את החומר. הם צריכים לחשוב בזמן אמת, בצורה אינטראקטיבית ובצורה אקטיבית. ואנחנו יודעים שלמידה אקטיבית משפרת את הלמידה ואת השימור ידע לטווח ארוך. יש גם שימוש כדי לסכם את השיעור הקודם, שמבהירים לך שמה שעשית עד עכשיו בשיעור הקודם, הם מבינים, וגם מכניס לקונטקסט, סיימנו את החומר הזה, היום אנחנו נדבר על חומר אחר.
אני ממליץ בחום, כן, ממש להשתמש בווקלאפ. זה כלי מעולה, כלי שמאפשר באמת להיות באינטראקציה שוטפת עם הכיתה, בפרט בכיתות שהן מעל 15-20 סטודנטים. אני אוהב את זה, זאת אומרת, זה, באיזשהו מובן זה מס, בטח אם זה בהנדסה של שיעורים של 3 שעות. שימוש באיזשהו כלי טכנולוגי חביב, שהופך את הלמידה לקצת יותר נחמדה. אני חושבת שזה באמת ערך טובה ללמוד ולתרגל תוך כדי השיעור. כלי שהוא מגוון את ההוראה, גם הוא מגוון והוא קל לשימוש. בונה לך את השיעור, יוצר הפסקות שאתה מראש מתכנן אותן במקומות, זה מאפשר השתתפות הרבה יותר פעילה. מבחינתי זה ווין ווין. אוקיי, אז קצת היתרונות של ווקלאפ. אז קודם כל, הרישיון המוסדי מאפשר הטמעה רחבה של, זאת אומרת, כאן דבר, אמרתי יותר ברמה כללית, אני אתחס גם לכמה יתרונות של הכלי עצמו. אז הרישיון המוסדי מאפשר הטמעה רחבה של כלי אחד, עד עכשיו מימנו לפי דריג' היו קולות קוראים ומרצים ומרצות פנו ומימנו כלים ספציפיים, אנחנו מנסים לבחור כלי אחד שיהיה קל יותר לתמוך בו ושגם אפשר יהיה יותר לעקוב אחרי השימוש, כאשר כל מרצה מרצה קונים רישיון נפרד, אז זה לא מאפשר לעשות את זה. מבחינת עלויות כרגע, אני חושבת שיכול להיות לקנות לכל מרצה או מרצה שרוצים רישיון זה יותר זול, אבל המטרה שלנו היא להגיע לכמה שיותר מרצים ומרצות. הוא מתממשק עם המודל בצורה נוחה, הוא יותר זול מכלים כמו מנטימטר, ויש מגוון רחב של סוגים של שאלות, שחלק מזה זה גם יכול להחליף כלים אחרים, למשל brainstorming זה שאלה שדומה לדברים שאפשר לעשות בפאדלט, אז לפחות שימושים בסיסיים של פאדלט אפשר לעשות באמצעות brainstorm, ובאמת יש מגוון רחב של שאלות, הם כל הזמן מוסיפים עוד ועוד שאלות, אפשר להטמיע את זה במצגת פאורפוינט, או לייבא את המצגת לתוך ווקלאפ, ואז בעצם להציג את הכל מתוך ווקלאפ עם השאלות שמעלים. דוגמאות לשאלות שלפחות אני לא מכירה במנטימטר, אולי הם הוסיפו, למשל דוגמה של אימג' שמסמנים על האימג', אז השאלה ואחר כך אפשר להציג את התשובות שסימנו. דוגמה נוספת זה הבריינסטורמינג שציינתי, שיכול לתת דוגמה או מענה או חלופה לפאדלט, כאן זה עם התשובות, אפשר גם כאן עם ה-X'ים לסמן מה רוצים לראות במקום את הכל, אז אפשר להציג כל עמודה בנפרד. פיצ'רים מעניינים שאני לא בטוחה שיש אותם בכלים אחרים, יש כפתור שמכונה confused, שמאפשר לסטודנטים ולסטודנטיות לסמן במהלך שהכלים פתוח, לסמן אם הם מבולבלים, ואז מרצה מרצה יכולים לראות כמה סטודנטים ככה לא מבינים בנקודת זמן מסוימת. Message wall, במנטימטר יש בעצם שאלה שאפשר להעלות אותה, שבה בעצם סטודנטים וסטודנטיות יכולים להעלות שאלות תוך כדי השיעור. כאן זה בעצם הפעלה נפרדת, ולאורך כל ההצגה של האירוע אפשר לעבור בין השאלות למסג'ס, זאת אומרת בעצם יכולים לבקש לשאול שאלות במקום להצביע בכיתה, אז זה נוח נגיד, כאן זה ספציפית משהו שהשתמשתי בו במהלך הדרכה שעשיתי בכיתה היברידית, כשיש קהל גם בכיתה, גם בבית, אז כולם בעצם יכולים ויכולות לשאול שאלות דרך אותה פלטפורמה, אז אפשר לעבור בין השאלות למסג'ס, אפשר לעשות לייק לשאלות מסוימות, אחרי שעונים על תשובה יש אפשרות להסיר אותה מהרשימה, אז זה עוד יישום נחמד. Comparison mode, זה נוח במיוחד בשיעורים שעושים בהם למידת עמיתים, שמציגים נגיד בשיטה של אריק מזור, שמציגים בהתחלה שאלה, כל אחד ואחת עונים באופן אינדיבידואלי, ואחר כך מציגים את אותה שאלה שוב, לאחר שבעצם עונים עליה, אחרי שעורכים דיון עמיתים. אז כאן יש לנו בעצם אפשרות להפעיל את זה מתוך המערכת, ואז זה גם מראה את האחוז, כן, בפעם השנייה אחוז מענה אחרי הלמידת עמיתים השתפר ביחס לפעם הראשונה שמנו על השאלות, אז עוד יישום נחמד. וקוושטיונר שמאפשר בעצם, כי עקרונית ווקלאפ כמו רוב הכלים הוא נועד ללמידה סינכרונית, בין אם זה בזום או בכיתה הפרונטלית, אבל קוושטיונר מאפשר גם ליצור רכיב ללמידה אסינכרונית בקצב אישי, בלי צורך שהמרצה יציג את השאלות.
אז הנתונים שלנו, של האוניברסיטה, הדברים שחשבתי שאולי יעניינו לכם, אז קודם כל, ברגע שיש רישיון מוסדי, אז מקבלים ממשק שמציג את הנתונים ברמה מוסדית. יש לנו כ-3,000 משתמשים, כשזה בעצם כל פעם שמישהו מתחבר, אז זה בעצם רושם אותו או אותה כמשתמש, ומתוך המשתמשים אפשר לזהות כ-70 חברי סגל להוראה. בעצם השתמשנו בכלי הזה שני סמסטרים, סמסטר ראשון היה פיילוט, סמסטר שני כבר חתמנו על ההסכם למשך שנה עם ווקלה. אז ככה נראה הממשק, זאת אומרת בעצם אני מתחברת רגיל עם השם משתמש והסיסמה שלי כמו שאני מתחברת לכלי עצמו, אבל בניגוד למרצה מן המניין שיש לו רק מה איבנטס, לי יש גם אורגניזיישן ואני יכולה לראות כאן וגם לייצא לאקסל את הנתונים. אז שימושים פדגוגיים, זה, אני מניחה שזה די ברור לקהל פה, הגברת מורות, וגם דברים שציינו בסרטון, הגברת מורות בשיעור, בדיקת ידע והבנה, איסוף דעות, סיור מוחות, סקרים וכדומה. אבל יש כמה שימושים ניהוליים, קודם כל רישום נוכחות, שמכיוון שזה מתממשק עם המודל ואני תכף אתעכב על זה, אז זה הרבה יותר נוח לקבל את הרישום נוכחות ישר בתוך המודל, מאשר לקבל אקסלים מכלים אחרים שבעצם מאפשרים איסוף של נוכחות. ועוד שני שימושים שהם לא לשם כך נועד המוקלאפ, אבל בכל זאת נעשו בהם שימוש, סוג של סוציומטרי, ברפואה רצו לעשות סוציומטרי בקבוצה, אז בעצם באמצעות שאלה של prioritization, ובעצם מחלקים נקודות, אז יצרנו קבוצות שבעצם השאלות זה הסטודנטים, האפשרויות זה הסטודנטים, וכל אחד בעצם נתן ניקוד לעמיתים ולעמיתות שלו באותה קבוצה, ואפילו השתמשו אצלנו באוניברסיטה לכלי של הצבעה בוועדות אוניברסיטאיות, אז זה כמה שימושים שהם לא רשמית מהמטרות של ווקלה, ועדיין עשינו בהם שימוש. חוויית המשתמש, הרישום הוא קל למערכת, אין לנו הרבה פניות, ממש פניות בודדות של איזשהם קשיים, יש מדריכים מאוד מאוד מסודרים של ווקלאפ, אז אפשר להשתמש בחלק גדול מהמדריכים הקיימים, ורק אולי להכין כמה מדריכים שהם ספציפיים על ההתממשקות למערכת מודל. ההתממשקות עם המודל היא פשוטה, פשוט מוסיפים פעילות, ויש פה בעצם מתוך מגוון הפעילויות שיש לכם באתר המודל, יש גם פעילות ווקלאפ. אפשר להתחבר לאירוע דרך אתר הקורס, זאת אומרת שבעצם זה נוסף עוד רכיב בתוך אתר הקורס שממנו הסטודנטים והסטודנטים יכולים להתחבר, או באמצעות QR וקוד כמו בכלים אחרים. ההתממשקות עם המודל, אז קודם כל, כמו שאמרתי, מוסיפים את זה מתוך אתר הקורס, אפשר להיכנס לאירוע מתוך אתר הקורס או לחשוף אותו דרך QR בכיתה. יש אפשרות לסנכן, בצורה פשוטה, לסנכן ציונים בין ווקלאפ למודל, זאת אומרת אפשר להשתמש בווקלאפ למתן ציון או בשביל נוכחות, אני תכף אתייחס יותר לנושא של נוכחות. אפשר לייבא שאלות לווקלאפ מתוך בוחן במודל, ולהפך אפשר לייצא שאלות מתוך ווקלאפ למודל, זה כמובן שאלות שהן תומכות בשני הכלים, זאת אומרת אם יש איזו שאלה ייחודית במודל, היא לא תעבור לווקלאפ, אבל נגיד שאלת רב ברירה שמחברים במאגר השאלות במודל, אפשר אחר כך להעביר לווקלאפ. בדיקת נוכחות, אז קודם כל כדי שזה יעבוד צריך ששאלה אחת לפחות תהיה עם ציון, זאת אומרת אם זה רק שאלות ענן מילים, שאלות סקר, אז זה לא, בעצם לא ייתן ציון ולכן בעצם לא יאפשר לבדוק את הנוכחות, אז לפחות שאלה אחת צריכה להיות עם ציון. אם יש לכם במוסד את הרכיב של הגבלת גישה לרכיב לפי מיקום, זאת אומרת זה היישום של המודל, אז אפשר אפילו למנוע גישה לרכיב על בסיס מיקום, מה שאני יודעת שאחד הדברים שמטרידים את המרצים והמרצות, שמתחברים לכל הכלים האלה כשהם לא נמצאים בכיתה. סטודנטים וסטודנטים נכנסים לאירוע מתוך אתר הקורס, זה שהציון יתממשק בצורה טובה, עדיף שהם ייכנסו מתוך אתר המודל ולא דרך קוד QR, או קוד, זאת אומרת, להיכנס דרך האתר ולא דרך, כמו שנכנסים דרך כלים אחרים. לאחר שהפעילות מתבצעת, יש פשוט כפתור שאתה מקליק, ואז זה מקליקה וזה מסנכן את הציונים מהמודל לווקלאפ. ואז בעצם אפשר לקבל דוח מהסוג הזה, זאת אומרת, אם לכל רכיב ווקלאפ נתנו את הכותרת נוכחות של התאריך של השיעור, אז בעצם מקבלים כאן, מי שקיבל 100 אז, או קיבלה 100, אז בעצם נוכח או נוכחה בשיעור.
אז החסמים והחסרונות, אז קודם כל ללמוד, אחד החסמים הכי משמעותיים זה הנושא שכבר מרצים ומרצות משתמשים בקהוט, במנטימטר, כבר יש להם שם שאלות, אז להתחיל לעבור לכלי חדש זה חסרון. למרות שכאן, לא אמרתי את זה בעל פה, למרות שזה רשום במצגת, יש כאן יתרון כי יש מרצים שבדקו כלים שונים והכלי הזה הוא תומך בצורה טובה בנוסחאות מתמטיות, זאת אומרת במחלקה לפיזיקה משתמשים בזה ומרוצים, והתצוגה של העברית שהיא כמו בכל הכלים היא מצריכה קצת, זה לא שאין תמיכה, אבל אם עושים עברית באנגלית, סימני שאלה, לפעמים צריך קצת לסדר את זה, זה לא מיידי, אבל זה כמו כל הכלים, זה אותו דבר כמו במנטימטר. וזהו, אם יש שאלות או דברים שלא עניתי עליהם וכן מעניין, אם לא נרדמתם כבר, אז אפשר. לא נרדמנו, זה היה מאוד מעניין, הכל, זה באמת סופר חשוב, הדברים שנגעת בהם, אני רק אגיד שהיום הזה היה אמור גם, אוניברסיטת תל אביב הייתה אמורה לדבר על ההטמעה של המנטימטר אצלם, ורצינו להשוות, כי זה כלים שהם מאוד דומים, הווקלאב והמנטימטר, ולכל אחד יש את היתרונות והחסרונות שלו, ואני חושבת שהיתרון המובהק של הווקלאב זה באמת ההתממשקות למודל, מה שכרגע אין לנו עם המנטימטר. המנטימטר לא מתממשק? כרגע אצלנו זה... ענת, את יכולה אפילו להרחיב. קודם כל בהגדרה הם יודעים, זה במפת הדרכים שלהם, אבל הם עדיין לא מתממשקים. כאן אצלנו ספציפית גם היה בקשה שזה לא התממשק נושאי רישיונות, ואני מסכימה עם כל מה שנאמר, אנחנו הרי התחלנו ווקלאב. אני לא רוצה להציג כי לא אנחנו התמנו, זאת אומרת, אנחנו כחדשנות, אבל לא אני התמנתי, סליחה. אבל אני כן אגיד על התהליך של הבחירה, כי בו הייתי מעורבת, שמאוד אהבנו את ווקלאב, יעל מכירה ויודעת שהתחלנו אותו. כן ראינו שממשיכות להגיע בקשות לרישיונות פרטיים למנטימטר. זאת אומרת, גם כשזה היה, והצגנו את זה, וכשעברנו לכל הלמידה ההיברידית, אז תמיד הצגנו את זה בהרצאות, וזה מה שהראינו למרצים, ובסוף הם ביקשו מנטימטר. אבל באמת פדגוגית והתממשקות, יש יתרונות מאוד טובים וחשובים לאוקלה, מבחינת סוגי שאלות זה שם מין מרוץ חימוש, אחד מוסיף, השני מוסיף, זה נחמד לראות את זה מהצד וכולנו נהנים מזה ותמיכה, כל שתי החברות נותנות וכיף לעבוד מולם, אבל באמת אנחנו ראינו כאן פשוט מהשטח. אני חושבת שההבדל העיקרי זה התממשיקות למודל, לא ענת? זאת אומרת, מוסד צריך לעשות את השיקול אם הוא רוצה להתממשק למודל או לא רוצה להתממשק, כי שניהם בערך באמת די אותו דבר מבחינת מה שהם מציעים ככלים. אז כאן זה באמת הטרייד הזה בין התממשקות למודל לכלי שהמרצים כבר רגילים ועובדים איתו, המנטימטר הוא קצת יותר מוכר באמת וקצת נכנס יותר חזק בתקופה של הקורונה, איכשהו זה עניין שיווקי לגמרי ולא מעיד על איכות בשום צורה. מבחינת עומק קצת קשה להשוות, כי מבחינת המנטימטר אנחנו כאילו בסמסטר הראשון של הפיילוט, אבל אני רואה שאנחנו צריך לראות את זה ביחס למוסד, אבל נראה לי שביחסים אנחנו מתכנסים למספרים דומים. כמה מרצים משתמשים את זה? אני לא רוצה שוב, אני לא הייתי חלק מהטמעה, אני לא רוצה לשלוף, אני יודעת שיש, את יודעת, על הנייר התחברו יותר קרוב ל-400 מאשר ל-350, ויש איזה גרעין קשה כזה של למעלה מ-100-150 שמשתמשים יותר, וצריך לקחת בחשבון את סדרי הגודל של המוסדות, אז אני מניחה שבסוף נתכנס גם יש עניין של אורך זמן, התלהבות ראשונית, ירידה, מצד שני מצטרפים, שווה יהיה לבדוק את זה עוד סמסטר ולהשוות, אבל זה באמת עיקר השיקולים כמבחינת שימושים פדגוגיים ויכולות הם מאוד מאוד דומים, אז הבחירה כאן הייתה בין השימוש המוכר להתממשקות למודל. אז אם אנחנו לא מממנים רישיונות, זאת אומרת, כי באמת עד עכשיו השיטה, עדיין יש לנו קולות קוראים
לרישיונות לכלים דיגיטליים, אבל כשמבקשים למנטימטר, אז אנחנו פשוט לא מממנים, אז חלק יש להם רישיון חינמי שמספיק להם, ואז הם ממשיכים להשתמש בזה, אבל יש גם מרצים ומרצות שכן עשו את המעבר מהסיבה שיש רישיון מוסדי, עדיין לא מספיק, זאת אומרת, אנחנו רוצים שיותר, בגלל גם עשינו את הסרטון הזה, כי כרגע 70 רישיונות, אני לא בטוחה שאם הייתי מממנת 70 רישיונות, זה לא היה יוצא פחות מאשר הרישיון המוסדי, אבל אנחנו מקווים שה... אנחנו מקווים שה... כאן נעשה מהלך מאוד גדול, על ידי דקנת החדשנות, וקידום בניוזלטרים, וסדנאות, ושוב, יהיה נכון לבדוק את זה בנקודת זמן מקבילה. אני רק אגיד שמהצד שלי, של הסל הטכנולוגיות, זה סופר חשוב השיתוף שלכם, ואני רוצה להגיד את זה עוד הפעם, כל מי שמתנסה באיזשהו כלי, אני אשמח לדעת על זה, תכתבו, זה ממש אוצר לאוניברסיטה אחרת ששוקלת אם להכניס ולהטמיע את הכלי הזה אצלה במוסד, אז תשתפו אותנו, זה ממש ממש חשוב. מיכל, אני חייבת לשתף שבר אילן עשתה פיילוט גם עם ווקלאפ בסמסטר ב' של השנה האחרונה, והגענו לאותה מסקנה שענת הגיעה אליה. בשטח הם מצביעים ברגליים למנטימטר, ואני חייבת להגיד אישית, אני גם פחות התחברתי בנראות לווקלאפ. לא יודעת, המנטימטר הרבה יותר ויזואלית מושך. הסטודנטים, היה להם יותר כיף עם מנטימטר, ראיתי את זה ממש בשטח, ואנחנו גם מאוד מאוד מתחבטים בנושא הזה, וכרגע אחרי הפיילוט והמחיר האסטרונומי שווקלאפ רוצים, אנחנו עצרנו, אנחנו לא... אז בשורה חשובה בגזרה של התשלום, קודם כל אם זה דרכנו אז זה מחירים אחרים, וגם את מה שהם הציעו בהתחלה, את הרישיון המוסדי, ענת העלתה את זה שאין צורך בכל כך הרבה משתמשים בשלב הראשון, והם הציעו לנו רישיון לפי פקולטות, שזה ממש מספר יותר מצומצם של משתמשים, וכמובן התשלום בהתאם. אז דברו איתנו על המחירים, יש לנו גם את מנטימטר בסל וגם את ווקלאפ, זה מחירים אחרים. אז אם להוסיף, רק נסכם את הנקודה הזאת, שהיא כמובן הדיון הזה הוא ממש ממש מעניין, ואנחנו רואים ככה, יש לנו עוד הצגה אחת, שבאה להשלים את הבלבול של אין גדג'לי, שהוא כן, תחזק את, בעצם תציג עוד כלי בתחום הזה, ולראות באמת איך הדברים משתלבים. אני רק רוצה להדגיש, שאנחנו כן רוצים לפתח את התחום הזה של אינטראקציות לימודיות, זה נושא שעולה כל הזמן, וזה נושא שמקפיץ אותנו ברמה הפדגוגית ובצרכים הפדגוגיים לתחומים אחרים שנגענו בהם פחות. אז חשוב מאוד, גם בכלים בכיתה וגם בשימושים בכיתה וגם בניסיון שהצגתם וגם בהצלחות והאתגרים, שנלמד אחד מהשני, ואנחנו כן רוצים להוסיף ולהרחיב את התחום הזה. וזו הזדמנות לעבור למציג האחרון שלנו לפני איזשהו דיון קצר שנקיים. ולהגיד תודה ליעל קודם. כן, להגיד תודה ליעל כמובן, ולכל מי שתרם לדיון הזה. ואנחנו נבקש מאלון נחמיאס, מנהל פיתוח עסקי באינגג'לי, שיציג בעשר דקות את הפעילות. אנחנו גם ביקשנו ממנו ממש ככה אחרי שיחה שהייתה לנו עם החברה ממש אתמול, שיציג, כי אני יודע שגם לא מעט מוסדות מדברים על הכלי הזה, ואנחנו היינו רוצים להכיר אותו וללמוד אותו, ובאיזשהו שלב אולי גם להכניס אותו לסל. אלון, בבקשה. אורייט. היי, שלום לכולם, נעים מאוד. ככה באמת הרבה פרצופים חדשים. אז כמו שלי ככה אמר, שמי אלון, אני מנהל פיתוח עסקי של אינגג'לי בימיה, ובין השאר בישראל, ואני אשתדל ממש לדחוס... שיח של 40 דקות ל-9 וחצי דקות שנשארו לי, אני רק אשים לי ככה טיימר, שנראה שאני לא חורג חלילה, סבבה. טוב, אז שתף רגע מסך, יופי, רואים את המסך? רואים את המסך, יופי. טוב, אז מי אנחנו בעצם? אינגג'לי זה בעצם פלטפורמה ללימודים הרחוק, זה אומר שהיום באמת רוב האוניברסיטאות משתמשות בכל מה שקשור באונליין לרנינג שלהם, בזום, טימס, וובקס, כל מיני כלים כאלו ואחרים, שמאוד טובים לצרכים מסוימים, ואנחנו בעצם פלטפורמה שנוצרה לטובת
טריינינג ואדיוקיישן, ותסלחו לי אם ככה אני משלב באנגלית מדי פעם, כי באמת אני חושב שזו פעם שנייה אולי שנעשה את הפרזנטציה בעברית, וגם לא דרך המערכת שלנו. אז נקודת המוצא שלנו היא שלמידה דיגיטלית היא כאן כדי להישאר, ואני בטוח שכל מי שנמצא כאן היום במפגש הזה מסכים, אחרת לא הייתם כאן. ומתוך נקודת העבודה הזאת אנחנו בעצם התחלנו ממיפוי של אתגרים שמלווים היום את כל הגופים שאנחנו עובדים איתם, באמת על בסיס של הרבה מחקר והרבה שנים של ניסיון גם של הלידרשיפ, שמעט אני אדבר עליהם, ואנחנו פה כדי לפתור את האתגרים האלה, ובעצם לצמצם, לצמצם את הפער הזה בין החוויה של למידה בכיתה פיזית, שכולנו מבינים את היתרונות המאוד מאוד משמעותיים שלה, לי היה מרצה באיזה קורס שלקחתי שהיה נותן לנו היי פייב באמצע שיעור, זה משהו שמאוד מאוד קשה לייצר אותו, אינטראקציה אנושית כזו באונליין. מצד שני, כולנו גם מודעים לפוטנציאל העצום שיש ללימודים באונליין, ואנחנו פה כדי באמת גם לפתור את האתגרים האלה וגם לעזור למצות את הפוטנציאל. זה בגדול המשימה. מבחינת הלידרשיפ שלנו, רק כדי שתכירו, יש לנו את דן אבידה, סרג' פלוטקין ודפני קולר, דפני מהמקימים של קורסרה, שכולכם כנראה מכירים, גם דפני וגם סרג' מרצים כבר 25 שנה בסטנפורד למדעי המחשב, דן הם המשקיעים הראשונים בסולר אדג' ובעוד כמה חברות של אימפקט, והסיבה שאני אספר לכם את זה, זה לא כדי להשוויץ בכמה טובים הלידרשיפ שלנו, אלא כדי שתדעו שהחל מהלידרשיפ, דרכי ודרך כל הצוות שלנו, לא יוצאים מן הכלל, מדובר כולם באנשים שיש להם ניסיון בטריינינג, באדיוקיישן ובביזנס, וכל פיצ'ר וכל פונקציה שיש לנו במערכת, בפלטפורמה, בעצם נועד כדי לייצר למידה אקטיבית, ולהעלות את רמת האינגייג'מנט, כמו שאלי הזכיר פה עכשיו, שימוש בכלים אינטראקטיביים כאלו ואחרים, זה מה שבאנו לעשות, בעצם לעזור לפקולטה ולכם, לשפר את התוצאות גם של הסטודנטים וגם את החוויה של המרצה כשהוא מנסה לעשות את זה, או מנסים לעשות את זה, אתה נכון. זה חלק מהלקוחות שלנו כרגע באירופה, אפשר לראות את לונדון ביזנס סקול, אימפריאל קולג' לונדון, ESMT ברלין ועוד כמה שמות, יש לנו גם, אנחנו עובדים גם עם כמה אוניברסיטות פה בישראל. ועכשיו בואו נדבר רגע על האתגרים ועל איך אנחנו פותרים אותם. אז בעצם אנחנו יודעים שבלמידה... בלמידה באונליין, אחד האתגרים המשמעותיים זה לייצר למידה פעילה ושיתופית, כי כשאנחנו לא יושבים עם אנשים באותה כיתה, הרבה יותר קשה לנו ללחוץ על הכפתור של ה-unmute ובאמת לדבר עם אנשים, בטח ובטח שהפלטפורמות הקיימות לא מאפשרות את השיח הזה בצורה שהיא טבעית. בנוסף יש עניין של למידה רציפה וחלקה, זאת אומרת, במידה ואני כן כבר רוצה לייצר סשן שיותר אינטראקטיבי על ידי שימוש בכלים שונים, אז הרבה פעמים אנחנו, סטודנטים, מוצאים את עצמם נמצאים במרחבים שונים, במקום למצוא, להיות בכיתה פיזית, לצורך העניין, שהכל קורה באותו מרחב, אז אם היום אני רוצה לייצר סקר, או עבודה על מסמך משותף, או כל מיני דברים כאלה, אני צריך ממש לעבור לאיזשהו תו אחר. חוץ מזה, יש את העניין של למידה מבוססת נתונים, שזה יותר פוטנציאל מאשר אתגר, ואני מדבר על זה בקרוב. ויש עניין של גמישות בהוראה ולמידה, שזה משהו באמת שלמידה דיגיטלית מאפשר, שלמידה סינכרונית, משותפת ויש לנו דברים כאלה, גם תכף אני אגע בזה. נעבור על האתגרים האלה אחד-אחד ועל הפוטנציאל הגלום בהם ואיך אנחנו פותרים אותם. אז למידה פעילה ושיתופית בשולחנות עגולים. היום ברוב הפלטפורמות, במידה ואני רוצה עכשיו כמנחה או כמרצה לייצר איזושהי פעילות קבוצתית, אני צריך להשתמש בברייקאוט רומס, שבאמת זה אחלה של כלי, כי הוא באמת מאפשר פעילות קבוצתית בתוך למרות שהכיתה היא גדולה, אבל זה גם מביא איתו כמה אתגרים. קודם כל, היכולת של המרצה לחוש את הדינמיקה בכיתה, בתוך השולחנות, בתוך הברייקאוט רומס האלה, היא מאוד מאוד מוגבלת, ככה שאם עכשיו שלחתי כבר אותם לפעילות קבוצתית, אני צריך או להצטרף אליהם לרום, לברייקאוט רום, כדי להבין מה קורה שם, ובעצם ההצטרפות שלהם היא גם בעצם משנה את הדינמיקה, זאת אומרת, כי זה שנכנסתי עכשיו מרצה, יכול לפגוע בשיח ביניהם, צורך העניין. מה גם שאם עכשיו סטודנט רוצה לשאול אותי שאלה, ואני לא איתם בבריקאוט רום, אז קשה להם ליצור איתי קשר בתור מרצה. אנחנו ייצרנו משהו שנקרא טייבלס, שזה בעצם small learning pods בעצם, קבוצות למידה קטנות בתוך המרחב הכללי, שבלחיצת כפתור עוברים מטייבל מוד לרום מוד. רום מוד זה מה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, כאילו אם לא הייתם על מיוט, אז כולם היו שומעים את כולם, והיה אפשר לקיים באמת שיח ככה שהוא אפילו הרבה פעמים יצר איזשהו בלגן. אבל בלחיצת כפתור עוברים לטייבל מוד, שבטייבל מוד בעצם הסטודנטים שומעים רק את מי שנמצא איתם בשולחן, יכולים לשתף את המסך, לעבוד איתו על כל מיני כלים בצורה מאוד מאוד פשוטה דרך המסך,
ובמידה ויש איזושהי שאלה, אני רק לוחץ ומרים את היד, ואז המרצה יכול לשמוע אותי. בתור מרצה, מהצד השני, יש את היכולת להצטרף לשולחנות, או לראות מה קורה בשולחנות, באיזשהו לייאאוט כזה שמתאר לי את ההתרחשות בכל שולחן, עם איזשהו קידוד כזה של צבעים שמראה מי מדבר, מי לא מדבר, רמת אינגייג'מנט בכל שולחן וכו'. זה מבחינת השולחנות. באמת הדברים האלה מאפשרים למידה פעילה ושיתופית על ידי שימוש בכל מיני כלים, אבל אם היום, שוב, אני חוזר לעניין הזה של רציפות בלמידה, אם לצורך העניין היום אני רוצה לעבוד עם כל כלי שהוא לא whiteboard, נכון, עם whiteboard אפשר לשתף אותם בכל מיני כלים, אבל אם אני רוצה לעבוד עם Google Docs, Google Sheets וכל מיני כלים אחרים, אני צריך לייצר איזשהו מרחב נפרד. אנחנו בעצם יודעים לייצר אינטגרציות בתוך המערכת, וכמו שאתם רואים פה את הציור הנחמד הזה של הלב, בעצם לסטודנטים יש יכולת לעבוד דרך המסך על אותו מסמך, ככה שאני יכול לשתף slides, Google Docs, Google Sheets, Miro ועוד כל מיני כלים, בלי שהסטודנטים יצטרכו לעבור למרחב נפרד, הם יכולים להישאר באותה פלטפורמה שמאוד עוזר גם להישאר בפוקוס, וגם מאפשר למערכת לאסוף מידע על ההתנהלות ועל האינטראקציה של הסטודנטים אחד עם השני ועם המערכות האלה בצורה מאוד מאוד טובה. כלים נוספים שנמצאים בתוך המערכת, ואולי אני אקח איזה חצי צעד אחורה, בעצם דמינו כיתה וירטואלית, בסדר? דמינו שהייתם עכשיו באיזשהו זום שמיועד ללמידה, בסדר? ככה שכל הכלים שהייתם צריכים בלמידה, אם תישים בכיתה פיזית, הייתה לכם מחברת או מחשב, היה לכם לוח שבו המרצה היה מציג עליו את כל מה שהוא רוצה להציג, הייתה לכם את היכולת להסתכל ימינה, להסתכל שמאלה, לדבר עם הסטודנטים שלצדכם, ואנחנו באים לייצר חוויה כזו רק באונליין, בסדר? אז אם דיברנו על המחברת לצורך העניין, בתוך הפלטפורמה שלנו יש גם מחברת אינטראקטיבית שיש לה איזשהו מחברת קונטקסטואלית, זאת אומרת, אתם יכולים לכתוב את כל ההערות שלכם בתוך הפלטפורמה, אחר כך אפשר להוריד את זה, לשתף את זה עם סטודנטים אחרים, אבל גם כל הערה שלקחתם לעצמכם יש איזשהו טיימסטמפ. כשאני אכנס לצפות בהקלטה מאוחר יותר, אני יכול ללחוץ על ההערה הזאת וזה לוקח אותי למקום ספציפי בהקלטה שבה כתבתי לעצמי את ההערה. מה שבאמת עוזר לסטודנטים ללמוד בצורה הרבה הרבה יותר יעילה, במקום עכשיו לצפות באיזושהי הקלטה, לשים על 1.5x ולרוץ עד שאני מגיע לנקודה הרלוונטית, זה מאפשר לי למידה עם יותר איזשהו הקשר. חוץ מזה אפשר סקרים וקוויזז, כל מיני דברים כאלה, באמת ענת אמרה יפה, יש איזשהו מרוץ חימוש בתחום הזה, אז כל מה שאתם מצפים לראות בכלים אחרים, יש גם באינגייג' בהקשר של סקרים. ואני אעבור מהר לעניין של האנליטיקס. בעצם אנליטיקס על כל מה שקורה במהלך השיעור, זה אומר כמה זמן סטודנטים דיברו, כמה זמן הם לקחו הערות, כמה השתתפו בצ'אט, כמה הרימו יד, כמה דיברו וכו' וכו', מה שמאפשר לנו, לכם כפקולטה בעצם להבין מה באמת קרה בכיתה, גם בזמן אמת וגם לאחר מכן. אם אתם רוצים להכניס פעילות חדשה לכיתה, בסדר, ולמדוד את האפקטיביות שלה, היום מאוד מאוד קשה לעשות את זה רק על בסיס פידבק, או צורך העניין, סקר הערכת מרצים, נכון? אנחנו רוצים לדעת איך המרצים, מה הערך שהם הצליחו להביא לסטודנטים, כמה בוגרים היו וכו'. המערכת שלנו תדע לתת לכם בסוף כל סשן ובסוף כל קורס לצורך העניין, סיכום של רמת האינגייג'מנט של סטודנטים מסוימים. אפשר לכם לראות אפקטיביות של פעילויות מסוימות, ראיתם שעשיתם 2-3 פעילויות, ובפעילות השלישית, בשתי דקות הראשונות בקושי דיברו, צורך העניין. נותן לכם ממש הבנה של משהו לא היה ברור באופן שבו המרצה העביר את הפעילות הזאת, או שהייתה איזושהי בעיה אחרת. במקום לגלות את זה בדיעבד, או לא לדעת את זה בכלל. באמת מאפשר גם למרצים וגם לסטודנטים להשתפר מאוד. ולבסוף יש את העניין הזה של הלמידה בסביבה הסינכרונית, שאנחנו יודעים היום שסטודנטים באמת לומדים הרבה באמצעות הקלטות, יש את היכולת היום ל-engage לי, בעצם לעשות לוגין ביחד להקלטה, ולצפות בה בצורה במשותף. כשכל הפעילויות שקורו במהלך הכיתה, בין אם דובר בסקרים, בין אם דובר בווייטבורד, כל הדברים האלה, הם גם נמצאים בהקלטה, והסטודנטים שצופים בהקלטה גם יכולים לקחת חלק. זאת אומרת, אם אני עכשיו צפיתי בהקלטה בשתיים בלילה, אני הייתי סטודנט בפתוחה לפסיכולוגיה וספרות, את כל הלימודים שלי עשיתי במקביל לעבודה בין 11 ל-2 בלילה, הייתי נכנס להקלטות ורואה אותם פשוט בצורה מאוד פסיבית. המערכת שלנו יודעת במידה והיה איזשהו סקר נגיד במהלך השיעור, לעצור את ההקלטה, אני כסטודנט יכול להשתתף בסקר הזה, ללחוץ על, על האופציה שאני רואה, שאני חושב, המערכת תדע שזה מה שעניתי, הנתונים מתעדכנים וכו' וכו', מה שהופך גם את ההקלטה לאינטראקטיבית, וגם נותן שוב למרצים את ההבנה גם מה קורה, או לסגל, את ההבנה מה קורה גם
זמן האסינכרוני, ולא רק מה קורה בכיתה עצמה. וואו, דיברתי מהר וברצף, אבל נראה לי שעמדתי בזמן. כל הכבוד, עמדת במשימה. תודה רבה. יש שאלות, שאלה שתיים, ככה בזריזות, לפני שנעבור לאיזשהו דיון, לאלון, אינגג'לי. אלון, לי יש שאלה לגבי ההתממשקות למודל. כן, שאלה טובה. שמח ששאלת, אז באמת יש לנו אינטגרציה בילטין למודל וגם לכל מיני LMS, אני יודע שבישראל בעיקר מודל זה ה-LMS העיקרי, אבל גם עם מודל וגם עם כל ה-LMSים האחרים הגדולים הזה שמשקות מלאה. ואני יודע באמת שזה היה ככה מאוד מהיר הדמו הזה עכשיו, אני מאוד מאוד אשמח, כל מי שיש לו איזושהי שאלות או רצון לדעת עוד, מוזמנת ליצור איתי קשר ו... עשה דמו פרופר, מה שנקרא. בלי להיכנס לעלויות, המודל העסקי שלכם זה רישיון מוסדי, אם יש לכם התממשקות למודל, איך זה עובד מהבחינה הזאת? אז באמת מבוסס כמות סטודנטים או משתמשים, usage, בעצם המערכת שלנו היא מערכת שמבוססת ווב, זאת אומרת, לא צריך להוריד איזושהי אפליקציה או משהו כזה, כל הדאטה שלנו מוכסן באיזשהו קלאוד, שגם אותו אנחנו דואגים לכל הדברים האלה, ולכן הכמות היא, התמחור הוא per usage בעצם, וגם באמת כל מי שמגיע דרך מיטל ודרך אלי, אז יש איזשהו מודל מחיר ספציפי לגופים האלו. שאנחנו ממש עובדים עליו עכשיו, ונקווה שנצליח אולי כבר לשלב אותו בהפצה שלנו של המסמך הקרוב, אבל אנחנו מנסים גם את אינגג'י להכניס עם איזשהו הסכם קונסורציום, שייתן מענה, ומי שמעניין אותו גם לעשות איזשהו פיילוט או התנסות עם החברה, אני משוכנע, מאמין שהם ישמחו לבצע את זה, גם ככה לבדוק, ואני יודע שלא מעט מוסדות מכירים ומשתמשים, אז בכלל אפשר להסתמך על הניסיון שלהם. אז זה ממש טרי משיחה שהייתה לנו אתמול עם הצוות של אינגג'י, שאנחנו מתכננים להכניס אותם לסל בצורה זו או אחרת, אז למי שיש עניין, גם מוזמנים לפנות לאלון וגם אלינו, מיכל, אליי, ואנחנו נשמח לחבר את הקצוות האלה ולהוציא, לשלב אותם כחלק מהתחום של נושא אינטגרציה. אפשר לשאול שאלה? כן, בטח. זה לא בדיוק שאלה, זה יותר, זאת אומרת, כי הכלי הוא באמת נראה הרבה יותר מותאם להוראה מאשר זום, אבל דיברנו על מנטימיטר ווקלאב והחסמים של לעבור, אז כאן זה... זה לא רק חסם של המרצים והמרצות ללמוד כלי חדש, זה אפילו של המוסד, כי כבר יש לנו מערכות שלמות שיודעות לקחת את הוידאו מהזום למערכות שלנו, לעלות ישירות למודל, אז לא כל כך, כי, זאת אומרת, זה פשוט משהו שנגיד הכלי נראה טוב, אבל אני אומרת, איך אני יכולה בכלל, ומה הטעם להתחיל עכשיו עם עוד כלי ו... נכון, זו באמת, באמת שאלה מעולה. ובאמת change management זה כמובן אחד האתגרים הכי משמעותיים שאנחנו רואים שמוסדות מתמודדים איתם, אימפלמנטציה של כלים חדשים וכל דברים כאלה. אז אני אגיד שברמת השימוש היומיומי של פקולטה במערכת, המעבר מכל הכלים הקיימים ל-engage הוא מאוד מאוד קל, כי השימוש באמת בכלים הקיימים הוא מאוד בסיסי, זאת אומרת, share screen ועוד כמה דברים כאלה, ובעצם כדי לשדרג את רמת ההוראה האינטראקטיבית בשיעור, זה כמובן משהו שלוקח קצת יותר זמן. ברמת המוסד, ובהקלטות וכל הדברים כאלה, זה דווקא מאוד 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 פשוט, כי דמייני שלצורך העניין, מי שאלה את זה יעל, נכון? אז דמייני יעל שיש איזשהו שיעור לצורך העניין, יש לינק קבוע לאותו שיעור, אוקיי? שהסטודנטים יודעים להיכנס אליו דרך מודל או whatever איך שהם נכנסים, ואם אני רוצה לדחות עכשיו בהקלטה, אני נכנס לאותו לינק ויש לי פשוט אופציה שנקרא playback rooms, אני יכול לבחור איזה שיעור אני רוצה להיכנס, זאת אומרת, הכל מאוד מאוד קל, זה אחד הדברים הכי משמעותיים שחרטנו על דגלנו, להפוך את השימוש במערכת לאינטואיטיבי גם ברמת המוסד, זאת אומרת הניהול של כל הדבר הזה, גם ברמת הסטודנט וגם ברמת המרצה שצריך hands-on או המרצה שצריכים hands-on לתפעל את הדבר. אז אנחנו ממש רואים את זה בקובנטרי, בנקוסיה, בכל מיני, אני אומר כזה, מוסדות שהתחלנו לעבוד איתם ממש עכשיו, עם לונדון ביזנס סקול, שהמעבר הוא מגוחך עד כמה שהוא קל, אבל זה באמת מסוג הדברים שאני חושב שעד שלא מנסים אפילו ברמת הפיילוט או עושים איזושהי הסבר יותר ברור על הבק-אנד, כי בעצם עכשיו עברנו על מה הפיצ'רים, אבל לא ראינו איך הם נראים בפועל.
אז אני יכול לדבר עד מחר על מה החוויה של לעבוד ביחד על, על גוגל דוקס בתוך הפלטפורמה, אבל עד שלא עושים את זה לא באמת מבינים את העוצמה של זה. כאן לגבי הניהול והבקאנד, אני כאן יכול להגיד שאנחנו רואים אדופשן הרבה הרבה יותר טוב ממה שקיווינו אפילו, זאת אומרת בכל הדילים החדשים שלנו, כי יש לנו מערך שלם של גם learning hub וגם partner success וגם support, שנדעו להקל על החיים של, של הפקולטה ושל הסגל באימוץ של, באימוץ של הקליק, אנחנו מבינים שזה אתגר מספר אחד, כי אפשר לדבר עד מחר על engagement של סטודנטים ועל data, learning analytics, כל דברים כאלה, אבל בסוף אם הפקולטה לא תצביע ברגליים ולא תשתמש בכלי בצורה שהיא, שהיא נוחה, כל זה לא שווה כלום, וזה משהו שאנחנו לשמחתי היום רואים נתונים מאוד מאוד טובים בהקשר הזה. אלון, זה לא רק מתחרה במינטימטר ובווקלאפ, כמו שראינו, זה גם קצת זום, אם הבנתי נכון מהמצגת. זה ממש אמור להחליף גם את זה. נכון, אני אגיד את זה אפילו. לא, הבנתי שכמו שעד כמה שקשה, מוקלאפ ומנטימטר, שזה דברים שהם יותר קל לעבור. לא, כי זה גם נותן אינטראקציות. כן, אבל זה... גם וגם. המעבר מזום לזה, זה המעבר הקשה. נכון, אבל היום תחשבו... זה מתמשך גם עם הנוטו? זאת אומרת, אתם... יש לנו APIs, אם בגדול כל כלי היום שנמצא בשימוש הוא צריך, ואם לא, אז אנחנו... לא, הנוטו זה הווידאו, זה הנוטציה על גבי וידאו, זאת אומרת. זה מה שראינו קודם. אז סליחה, יכול להיות שפספסתי, אבל אני כן יכול להגיד שגם נגיד יש את האופציה לעשות אנוטיישן בתוך השיעור, זאת אומרת על מצגות או על יש איזשהו, כל מה שקשור בלקיחת נוטס קונטקסטואלי הוא מאוד מאוד פשוט. אני כן אגיד, רגע, מיכל, ככה, מיכל זו הייתה, נכון? מיכל שאלת לגבי מה זה בא להחליף. אז בעצם אחד האתגרים שאנחנו רואים זה בעצם העומס על הפקולטה, נכון? שצריכים להשתמש גם בזום וגם במנטימטר וגם במירו וגם בעוד 5,000 כלים כדי לייצר סשן שהוא אינטראקטיבי ורלוונטי. אנחנו באים לייצר one stop shop, בסדר? זה אומר שנכנסים לשיעור דרך הליק של Engagely, אני רוצה לקחת notes, אני עושה את זה בתוך Engagely, המרצה רוצה לייצר סקר, הוא לא צריך להתאמץ, הוא פשוט, יש לנו QR codes מוכנים ליצירת סקר, הסטודנטים לא צריכים לשלוח פלאפונים או לעשות את זה בשום דרך, הם שלוחצים על המסך, ובאמת הכל קורה במקום אחד, כדי לוותר על ה... כדי להוריד את האינסטרקטור זה workload, וגם כמובן עלויות של שימוש בכל כך הרבה כלים, חוזים כל כך הרבה כלים. השלב הבא זה רק להיפטר ממודל, ונראה לי אתם מסודרים, לא? לא, לא, אני חושב שבפגישה האחרונה הם הדגישו לפחות בשיחות שלי איתם שהם לא LMS כרגע. נכון, אנחנו לא LMS כרגע, אני כן אגיד שחברות טריינינג שאנחנו עובדים איתם לצורך העניין, שהם עושות כזה פרופשיונל טריינינג, אקזקיוטיב טריינינג, כל הדברים האלה, אז באמת מבינים שאנחנו גם יכולים לתת להם מענה בסיסי, בסדר, אנחנו לא מודל, אנחנו לא מתיימרים להיות מודל כרגע, אני יודע מה יקרה, 5-10 שנים, אני לא רוצה להתחייב, אבל אנחנו יודעים לייצר את חוויית הלמידה בצורה הכי טובה שאפשר, משני הצדדים. אלי, אני, סליחה, אני יודע שגלשנו. כן. לא, אז אני רוצה להגיד תודה לאלון, זה מאוד חשוב. אני חושב שמה שככה, כדי לסכם את הנקודה הזאת של באמת, אז חשוב לנו שני דברים. אחד, שבסל בתחום הזה יהיו כמה כלים, שכרגע אנחנו די מתגבשים, מחדדים את זה, והכלים שנמצאים שם היום בסל, גם השניים שהזכרנו קודם וגם זה יכולים להיות בהחלט, חלק מתחום שלם שאנחנו רוצים להציע למוסדות, אנחנו רואים את זה כערך מאוד משמעותי של באמת הצעה של לא כלי אחד בודד, אלא המגוון של כלים, זה עניין אחד, ושתיים, אנחנו כן חשים את מה שקורה בשטח, ואינגג'לי, כמו השניים האחרים, דרך אגב, מינטימטר ווקלאב, גם הגיע מהשטח, ובאמת משם נוצר הקשר, באיזשהו אינפוט של מוסד או שניים שמשתמשים בזה. אז אני חושב שזו תוספת מבורכת יכולה להיות לסל שלנו, ובכלל התחום הזה, וכמו שהזכרנו קודם, שהוא באמת תחום שאמור להתפתח. יש לנו עוד כמה דקות, תודה אלון. תודה לכם, תודה. מצוין, ואנחנו נמשיך את הקשר הזה, ובאמת נתעדכן גם מול המוסדות, כדי לראות איך הם משתלבים בפעילות שלנו. אני רוצה לנצל באמת את כמה דקות הנותרות שנשארו כדי לשמוע מכם, דעתכם, מחשבות, כיוונים, נושאים שחסרים לכם, ואנחנו, אני רואה כאן, אנחנו גם נעביר את הפרטים של גם אינגג'י וגם אחרים למוסדות.
ואני רוצה באמת לשמוע בדקות האלו, לפני שאנחנו ככה מתפזרים לנו כולם, אני רוצה להגיד תודה למיכל שארגנה את המפגש הזה, ואת הסל בכלל, כי הסל טכנולוגיות, המפגש הזה הוא רק תוצר, הוא איזשהו הצגה של מה שבעצם נמצא ברקע, של המון המון פעילות של סל הטכנולוגיות, זה לא מעט כלים וטכנולוגיות שצריך לעבוד עליהם בשוטף, וגם בסוף בסוף יש הזמנות ויש חיובים ויש תהליך מאוד שלם ומורכב מול המוסדות, אז להגיד תודה למיכל על זה, על כל הפעילות סביב הסל, ולצוות שעוזר לה כמובן, אבל היא מובילה את זה, ואני רואה שכן, ראיתי שמחאו כפיים, אז אנחנו לגמרי מעריכים את זה, וככה בדקות האחרונות אני רוצה באמת שנשאיר זמן להערות, אז בבקשה למי שיש הערה, שאלה, נושא חדש, אז קדימה. אני אפתח. כן, תמיד יש את השניות האלה של... זה מבוכה רגעית כזאת. כן, כן, צריך לנצל את ההזדמנות. ראיתי שדובר על תומקס כאחת האופציות, והייתי שמח יותר לשמוע על האופציות, אנחנו משתמשים כבדים של תומקס, כן? לא ברמה של לבחון את הדברים, אלא ברמה של ניהול, התנהלות עסקית מולם, אז הייתי שמח אם באחד המפגשים הקרובים היו מגיעים הנציגים של תומקס לכל מיני סוגיות כאלה ואחרות. אני רק אגיד עניין, נקודה אחת, אני מהמפגש הזה הוצאתי ארבעה נושאים שצריכים טיפול בקרוב. אחד מהם זה מבחנים והערכה, שתומקס הוא בהחלט חלק מהעניין הזה, אנחנו נעשה מפגש או איזה שולחן עגול סביב הנושא הזה, הנושא השני זה וידאו שהזכרנו שמתקיים דיון מפגש נוסף בפתרונות הוידאו ובכלל נושא הוידאו, מ-OpenUp ועד אחרים יתקיים בסוף אוקטובר. עיצוב תכנים, נושא שראיתי פה וצריך איזושהי התייחסות, אנחנו נעשה איזושהי חשיבה פנימית שלנו ונחשוב על התחום הזה, ואנליטיקות למידה. שזה נושא נוסף שהוצאתי מהאינפוט ומכל השאלות וההערות שעלו. אנליטיקות בכלל, סביב מודל, סביב מערכות אחרות, סביב אנליטיקות ו-AI וכל הכלים שמצטרפים לנושא הזה. ועוד נושא אחד שכתוב לי ככה בכותרת זה כלים בכיתה. היום אנחנו חוזרים לפעילות בכיתה, ווקלאב ואחרים הם חלק מהעניין הזה, אז אנחנו רוצים לנסות להרחיב את הנושא הזה. זה מה שאני הוצאתי ובואו תוסיפו. אלי, נראה לי ש... משהו שאותנו... סליחה, גל. לא, סליחה, go for it. משהו שאותנו מטריד, זה הנושא שאנחנו מנסים למצוא פלטפורמה לסילבוס ממוחשב. זאת אומרת, גם כדי לאסוף נתונים, זאת אומרת, היום אנחנו צריכים להתחיל לאסוף נתונים למל"ג, ללמ"ס, אפילו דברים שאתם בזמנו ביקשתם עוד לפני מל"ג ולמ"ס, אין לי דרך לדעת. כמה אחוז משלבים למידה דיגיטלית, מה בדיוק עושים, זאת אומרת, חוץ מה ש... וגם הדברים שמתממשיקים למודל, ואני יכולה לקבל מספרים, אני לא יודעת מה הנפח של זה בהוראה. זאת אומרת, אז זה דברים שאנחנו... חלק מהסטטיסטיקות אנחנו רוצים באמת... אבל זה לא סטטיסטיקות, כי כאן זה משהו שאנחנו צריכים שהמרצים והמרצות ימלאו את זה, זאת אומרת, כרגע הם מעלים פשוט קובץ PDF. אני יודעת שיש מוסדות שכבר התחילו עם כל, נגיד בעברית יש, ובסמי שמון, ובטח בעוד מסודות יש, ואנחנו ככה עוד מחפשים, אז נשמח גם, לא יודעת. אוקיי, אז נעשה איזו חשיבה איך אנחנו מתמודדים עם הסוגיה הזאת. יש פה שני דברים שנכנסים אולי לקטגוריה הזאת, זה גם קואלטריקס אולי יכול לעזור פה במידה מסוימת, שכלי טכנולוגי, ואולי גם הניסיון של העברית עם הסילבוסים המוחשבים שלהם, שהם בעצם בולוניה וכולי, אבל גם כלים שיודעים לנתח טקסט ותוכן, אז גם יכולים לעזור, אבל נחשוב על זה ביחד ונראה איך אתם מתמודדים עם זה. כן, גל. אני עוד לא עשיתי סקר שוק מסודר סביב הנושא של כל הלוגיסטיקה, אבל משיחות שהיה לי עם כמה מרצים, אנשי מנהל פה באוניברסיטה וגם בפורום, אחד מהפורומים של מיטל, אז עלה הנושא של ניהול, זה גם אולי קצת מתחבר לנושא של הסילבוסים, אבל איך אפשר לנהל, לתאם מראש את מערכת השעות ברמה פקולטטית וגם את הנדלן שמעורב שם, זאת אומרת את הניהול של כיתות, תיאום של לוז, אם זה יום ש... יש לי בו סטודנטים נאלצים להגיע למיקס של גם למידה בכיתה וגם למידה מרחוק, אז לייעל להם בעצם את הזמן שהם נמצאים,
לעשות אופטימיזציה לזמן שמגיעים למוסד, זו הכוונה. אוקיי, אוקיי, נקודה שהיא יושבת חלקה במגרש שלנו, אנחנו ננסה לחשוב ביחד עם פורום נוספים איך אנחנו עושים איזושהי בדיקה של הנושא הזה. זאת בעיה קלאסית שמטרידה אותנו כבר המון המון שנים. כן, אבל עכשיו נוסף עוד נדבך של מה שגל, שכל הלמידה המקוונת. עוד ממד. עוד, כן. מצוין, אוקיי, שאלות נוספות, הערות? מישהו הזכיר לימוד במרחב אימרסיבי. כן, אני חושב שזה דבר שצריך גם לחשוב עליו גם כן. לזה נכנס, זה מתחבר כל נושא VR ונושא הזה, אז אנחנו, לא הזכרתי אותו פה, אבל זה ממפגש קודם, אנחנו מבינים שצריך פה איזושהי התייחסות, אנחנו נעשה גם סביב זה נושא למידה אימרסיבית ו-VR. כן, נושאים נוספים, הערות לגבי הסל, אנחנו כמובן התחלנו מהסל ובעצם זה הכותרת, אז אנחנו ממש ממש מזמינים, נפרסם את זה שוב, יש לנו כבר את המסמכים הקודמים, אתם מכירים את הטכנולוגיה בגדול, אתם מוזמנים ממש לקראת שנת הלימודים להעשיר את הלמידה בכלים וטכנולוגיות למידה. אנחנו נשמח אם נרחיב, גם כאלה שלא עובדים דרכנו, נשמח אם תבחנו את הדברים ותעבדו דרכנו, כי הכוח של הקונסורציום הוא כוח אדיר, וברגע שאנחנו עובדים ביחד, אז גם מבחינת ההתייחסות והאינפוטים, ההתייחסות אחרת, היה לנו ניסיון עכשיו עם חברה בינלאומית שעשתה שרירים לאחד המוסדות, וברגע שנכנסנו עם הקונסורציום ועם כל הפעילות המשותפת, פשוט נתנו פתרונות הרבה הרבה יותר יעילים, אז גם את זה צריך לספור ולחזק את הסל הזה ואת השימוש בו. אז אם אין שאלות נוספות, אם יש הערות בדקה האחרונה אז בואו קדימה תציעו, אם לא אז אנחנו נסכם את הדיון הזה, את המפגש, ואני רואה שאין, אז תודה לכולם, תודה למיכל, תודה לאימנואל שאיתנו ולכולכם שהגעתם, וכל שאלה וכל נושא שאתם שמתעוררת, מוזמנים לפנות אלינו, מוזמנים לפנות למיכל, אלינו, ואנחנו נשמח לקדם את הנושאים ביחד. תודה, אלי. תודה רבה. ביי ביי. תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי.